שלום וברוכים הבאים לתוכנית חדשה, חוזרים הביתה עם עדן הראל. אני אהיה כאן ואני אנסה ככה קצת להעיר לכם, לעזור לכם, להסביר לכם. כל אלה שרוצים לעלות לארץ, קצת מפחדים, קצת חוששים, יש המון דברים שככה הם מסובכים. ננסה אולי לעזור, אולי לפשט, כי אנחנו רוצים לעודד את העולים שיבואו לארץ מתוך אמונה שכאן הכי טוב. ועכשיו ממש רואים את זה, שאנחנו בשמירה מטורפת. ונמצא איתי כאן באולפן נתן שרנסקי, לשעבר יושב ראש הסוכנות היהודית, אסיר ציון וחתן פרס ישראל ובראשית. מה שלומך? שלום. פרסים וגם פרס ישראל, גם פרס בראשית, הפרסים האלה יש להם משמעות חשובה בשבילך? לא, יש משמעות מבחינה שטוב שאנשים מבינים בחשיבות של עלייה ומאבק למען עלייה. אבל מבחינה אישית, היה לי מזל, אני התחלתי את החיים שלי ציבורים מתואר הכי גבוה שאפשר לקבל, אסיר ציון. אי אפשר להיות יותר מזה. לא, אז בגלל זה, זה... הכל כבר פחות. אחרי עלייה ארצה, שהייתה מאוד דרמטית, ישר מבית הסוהר, אז אפשר רק לרדת. אז אני כבר 30 שנה בגן עדן, ואני יורד, יורד. אני עדיין בגן עדן. צודק, הכי טוב. ובעצם באמת גדלת בברית המועצות. איך זה לגדול כילד יהודי בברית המועצות? טוב, כשאני גדלתי כילד יהודי בברית המועצות, אז לא היה לנו שום דבר יהודי. שום דבר. לא שפה, לא היסטוריה, לא חגים, לא מילים כמו פסח או פורים, ולא מילים כמו בר מצווה או ברית מילה. אפילו לא בתוך הבית. כן. כן, מילים האלה לא היו קיימים, ומושגים האלה לא היו קיימים אפילו בתוך הבית, כי היינו דור שני של התבוללות גמורה. אבל היה הרבה אנטישמיות, ואז דבר יהודי יחידי שהיה לנו בחיים זה אנטישמיות. גם אנטישמיות ברחוב, וגם אנטישמיות של ממשל, ואז כל השיחות בבית, בגלל שאנחנו יהודים, אתם חייבים להיות הכי טובים בפיזיקה, או במתמטיקה, או בשחמט, או במה, לא חשוב במה. אבל רק דרך הצלחה במקצוע אתה יכול לשרוד. וזה דבר יחידי, יהודי, שהיה לנו כמעט כל הילדות שלי, ועד 67, כאשר כניסה של ישראל לזירה, שינתה את החיים שלנו. וואו. אתה חושב שהאנטישמיות זה בעיקר הגל העלייה הגדול שהיה מארצות הברית, זה היה בגלל האנטישמיות? מברית המועצות, סליחה, זה היה בגלל האנטישמיות? גם בגלל האנטישמיות, גם בגלל חוסר של חופש. ידענו טוב מאוד שאנחנו, שאין לנו זהות, אבל גם אין לנו חופש, שאנחנו במדינה טוטליטרית, וידענו שיש דברים שאסור להגיד בשום מקום חוץ מ... משפחה שלך. וטוב, אחר כך שהיה לנו, חזרנו להיות יהודים, חזרנו למלחמה, ובמלחמה עצמה השתתפו אסירי ציון, פעילי עלייה, מספר מאוד מצומצם, אבל למעשה כל יהודים בברית המועצות בצורה זו או אחרת הרגישו זה לחץ של חזרה לשורשים. וכאשר נפל מסך ברזל, כמו שחשבנו, כמו שתכננו, כמו שדיברנו על זה, שיש מאות אלפים, ברגע שמיליונים, שאפילו הם לא מורמים במאבק, אבל ברגע שיהיה אפשרות לצאת ולהיות חופשי ויהודי חופשי, אז ירצו את זה. וזה מה שקרה בסוף של דבר. אני זוכרת שזה היה מאוד חזק. ואיך הסוכנות היהודית קידמה את עליית היהודים? זאת אומרת, הרגשת שבאמת הסוכנות היהודית עוזרת ומקדמת ומקרבת? טוב, תראה, כשהייתי בברית המועצות, אני לא הרגשתי, לא היה לנו שום הבדל. בשנות 60 או 70, ממשלת ישראל, סוכנות יהודית, נתיב, לשכת הקשר, זה כל מוסדות חשובים, אבל טוב, לחמנו על זה של להיות בארץ. אבל וכשעליתי ארצה, גם אני לא הייתי יכול להגיד שאני הייתי מלא הערצה לסוכנות יהודית, אבל כאשר נפל מסך ברזל, ואנחנו לחמנו קשה כאן בישראל שנפל מסך ברזל יפול, פתאום סוכנות יהודית עשה את המבצע, אלפי שליחים למעשה, הגיעו לכל מקום ומקום בברית המועצות,
והתחילו להאיץ ולעזור לכל תהליך של עלייה. חוץ מזה, השתתפתי בתור פשוט פעיל במבצע שלמה, וזה בשבילי, אז התקשרתי לשכב ראש הסכנות, אז מנדל קפלן, ואמרתי שיש שמועות, זה עדיין היה סודי, שכנראה עוד מעט יהיה עוד מבצע, ובמבצע שלו, משה, הייתי בבית סוהר, מאוד חשוב שאני אשתתף. ואז הוא צירף אותי בתור עיתונאי, ואז ראיתי בשטח עד כמה זה היה עוצמתי ויפה, כאשר אנשי מוסד ואנשי סוכנות יהודית ביחד מוציאים יהודים מלפני 2,000 שנה ישר לישראל. זה היה מאוד מרגש. אז כן, התרגשתי. אחר כך גם לחמתי הרבה נגד בירוקרטיה, נגד ממסד בתור פעיל עלייה. אז כאשר אחרי הרבה שנים בתור שר בישראל, וביבי נתניהו שאל אם אני רוצה להמשיך, אמרתי לא, אני רוצה להיות יושב ראש הסוכנות, הוא כמעט נפל מהכיסא, מה פתאום ששר בישראל רוצה להיות יושב ראש הסוכנות? אז אמרתי, תראה ביבי, אני חושב ש... תועיל שם יותר. אתה עוסק בדבר הכי חשוב, איך למנוע איום של איראן, אבל יש לנו עוד איום, איך לא... התבוללות. לא, איך להישאר כעם מאוחד אחד. ממש. אני חושב שקשר בין ישראל ותפוצות זה מה שאני עשיתי כל החיים שלי, ואז אני רוצה להמשיך. אני יודע דווקא בתור מי ש... מעריץ מאוד את העוצמות של הסוכנות, ומבין טוב מאוד את החסרונות של הסוכנות, אני חושב שזה מקום בשבילי. אז ככה נכנס, אחרי 9 שנים בבית סוהר, ו9 שנים בממשלה, נכנסתי ל9 שנים בסוכנות היהודית. וואו, כן, עשית שם פעילות גדולה, ואתה חושב שעכשיו אנחנו לקראת גל עלייה גדול מברית המועצות? אני לא יודע על ברית המועצות, יש גם, קודם כל, חצי מהעלייה שבאה במשך שנים האחרונות, היא באה מרוסיה, אוקראינה ובלרוס, זאת אומרת, מברית המועצות לשעבר. ויש שם פוטנציאל, אבל לא כל כך גדול, צריך להבין את זה. גם כבר 2 מיליון יהודים יצאו מברית המועצות. זאת אומרת, לא נשארו שם הרבה יהודים, או שאתה חושב שהרבה כבר התבוללו? אני מניח שנשארו זכאי חוק השבות, פחות ממיליון זכאי חוק השבות, ואני חושב שלפחות חצי מכם יבוא לפה, זה ברור. אבל בכל העולם יש עכשיו סיכוי לגידול בעלייה, גם באירופה וגם אפילו מארצות הברית, שזה כבר הרבה שנים, 3,500 איש לשנה, זה כאילו נורמה, ביחד עם נפש בנפש עשינו כל כך הרבה מאמצים, אבל טוב, זה זז מ-3,500 ל-3,700. אבל מה שקורה עכשיו בעולם... אתה חושב שזה הפחד שלהם? אני חושב שזה לא... זה... תמיד בונים על פחד, על אנטישמיות. אם זה רק פחד... לא, אני עכשיו... הקורונה נראה לי, זה הפחד. אחרי כל פיגוע אנטישמי, שרים מתחרים, מי יכריז יותר חזק, שכל הילדים יבואו הביתה והם לא באים. ואני תמיד הייתי נגד זה. אני אמרתי, אנחנו לא צריכים לתת לישראל דימוי של... מקלט. מקום מפלט, נכון. מקלט. אנחנו צריכים למשוך יהודים עם איחוד החיים משפחתיים. ומה שקרה דווקא היום, זה בגלל הקורונה, כל החשיבות של בית, של משפחה, של קהילה תומכת, זה חזרת. אנשים מרגישים עד כמה זה חשוב. אני חושב שזה משחק תפקיד חשוב. טוב, גם כמובן זה שבאמריקה תמיד יהודים היו מרגישים, כאן יש לנו עבודה, כאן יש לנו דרך להצלחה. גם באירופה, אותו דבר. והיום זה מתחיל להשתנות, כי עם כל הכבוד לעוצמה של אמריקה, יש פחות ופחות תקווה לחיים מוצלחים כלכליים לדור הבא. ולישראל ממש נראית אחרת בהשוואה למדינות אחרות של העולם החופשי. ואז אני חושב ששילוב של שני דברים, הרגשה של חשיבות של בית ושל משפחה, ואולי בא הזמן להיות חלק של משפחה גרעינית שלך בישראל, ושילוב של אוי ובוי, יש לנו צרות בכל מקום בעולם, זה כן יכול להביא, ואני חושב, מקווה שיביא לגידול משמעותי בעלייה, אבל עוד פעם,
אנחנו כמדינה וכממשלה צריכים להיות הרבה יותר מוכנים. ערוכים, זהו, זאת השאלה. אתה חושב ערוכים. שהמדינה ערוכה לזה? זאת אומרת, אם עכשיו מתחיל גל גדול והם כולם רוצים לעלות לארץ ואומרים יאללה. שיהיה גל... לא גל גדול, גל גדול. גל, זה תמיד יותר קל לגייס את הממשלה. אבל ניסיון מלמד אותנו ש... קשה מאוד להזיז ממסד שלנו למבצעים, כמו שזה קרה לצערים, עלייה מצרפת. ואני זוכר איך קרה כאשר הייתה עלייה גדולה מברית המצות, ואיך הצלחנו, אנחנו פעילי עלייה ביחד עם הממשלה, ואחר כך, אני בתוך הממשלה, הצלחנו לעשות כל מיני דברים מהקופסה ממש, כל המקבצי דיור האלה, או כל הרי קרוונים שקמו פשוט כאילו נפלו מהשמיים. ואריק שרון אז שבר כל החוקים. בשביל לעשות את זה. ואף אחד לא יכול לעצור את זה. עם עלייה מצרפת, ואני כבר הייתי יושב ראש הסוכנות, והתחלנו לזה, לא להחזיר, לנבא שנתיים לפני עלייה גדולה, שעכשיו יש סיכוי, עכשיו אנחנו רואים סטטיסטית מה קרה, עכשיו פתאום חצי מיהודים בצרפת אומרים שכבר לא רואים עתיד של ילדים שלהם בצרפת. אבל מהר מאוד התברר שיש שני אתגרים גדלים, איך להכיר בכל הדיפלומות של אנשים שבאים מצרפת, בלי להיכנס לפרטים, פשוט להכיר בכל הדיפלומות האלה, אם גם יכולים להמשיך עבודה שלכם בניו יורק, שימשיכו עבודה מיד בישראל. זה אחד המכשולים הגדולים. מחסומים גדלים שנשארו כמחסום. ושני שאין דיור זול, ולרוב היהודים בצרפת, שם היו גרים בדיור סוציאלי, שהם לא יכולים למכור דירה ולקחת כסף. ואז היו אומרים לי, בכל מיני אירועים שאנחנו היינו מארגנים בצרפת, שתראו, בדקתי כל השוק בישראל, אם אין לי $200,000 בכיס, אז אני לא יכול לקנות דירה לשני ילדים, ומשפחה גרעינית, שם היה בני זוג עם שני ילדים קטנים. וכל המאמצים שלנו לעשות משהו, שממשלה תעשה משהו ייחודי ליהדות צרפת, שייתן להם איזה מענק מיוחד. תמיד היו מסבירים שבסופו של דבר, מערכת של בית משפט לא נותנת לנו אפשרות לעשות משהו בשביל יהדות צרפת ייחודי. ואם אנחנו עושים את זה בשביל... לא, צריך לעשות בשביל כולם. וכל מיני... כן, ו... לא, לא, אי אפשר לכולם. כן, אבל זה מה שהם אומרים בטח. שיש עלייה ממדינה... שזה מה שהיא צריכה. אז צריך עכשיו לתת לכם להתייחס לבעיות שלהם. וכאשר מסבירים שטוב, אנחנו לא יכולים לתת לגעות את הפריבילגיות האלה ליהודי שעולה בצרפת היום, אם אנחנו לא ניתן את הלגעות על יהודי שעלה מצרפת ומברזיל לפני 10 שנים, אז אי אפשר לעשות שום דבר. נכון, זה יקשר את הידיים. ואני חושב שכאן באמת פספסנו הרבה. זה קצת. טוב, בוא נראה, חכה, אנחנו כן, פה לא בשביל חסבס, אנחנו פה בשביל להעיר אותם לבוא, אנחנו כאן בשביל להגיד להם כמה מהמם פה. מר שרנסקי, תודה רבה, רק שאלה אחרונה שמסקרנת אותי, אני שמעתי שאתה הולך לתרום את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את הפרס של $1,000,000 שקיבלת למען הקורונה? כן, אני צריך להחזב אותך, כבר תרמתי. כבר תרמת אותו? אם את רצית לקחת... רציתי להגיד לך, אולי נדבר רגע עוד... כל יום אני מקבל כל מיני חצות, ואני אומר, רבותיי, כל יום הפוקוס היה לתרום ולתרום מהר. שלא ישגעו אותך. לא, אני מבין ש$1,000,000 לקורונה זה שום דבר, ממשלות משקיעות מיליארדים. אז הצעתי שוועדת פרס, שגם אחר כך צריך לתאם את זה, שתבחר ותחפש פרויקטים ששם גם עם $50,000 אפשר לעשות שינוי. והם באמת הצליחו להציע לי פרויקטים מאוד טובים גם בירושלים, גם בתל אביב, גם בבלרוס, בכל מיני מקומות איך אפשר לעזור לקבוצות זקוקים. וכאן בירושלים דווקא יש שיתוף פעולה מצוין בין הארגונים שעובדים גם עם חרדים, גם עם ערבים, גם עם אוכלוסיות חלשות. וגם אפילו יש פרויקט
שרב גרוס מנסה עם אסירים בזמן הקורונה. אז שמחתי מאוד שאפשר לעזור להרבה אנשים. כל הכבוד, יישר כוח גדול, זה מקסים. התרגשתי. תודה רבה שבאת על התוכנית. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו כבר חוזרים, תשארו איתנו. חזרתם אלינו, חוזרים הביתה. נמצאת איתי כאן באולפן רבקה ליבוביץ', יועצת כלכלית. היא מנהלת דף פייסבוק לעולים שמתקשים עם הכלכלה בישראל, נכון? איך בעצם הדף הזה עובד? מה זאת אומרת? אנשים פונים אלייך ואומרים לה, הלפ, הלפ, מה קורה פה? לא בדיוק. יש כ-30,000 אנשים בקבוצה שכולם או גרים בארץ או מתכוונים לעלות לארץ, והם שואלים כל מיני שאלות. איך להתנהל מול הבנקים, איך לשלם משכנתה, עכשיו שאלו הרבה שאלות איך להעביר כסף לארץ, איך להתמודד עם הקורונה. כדאי לעשות את זה מהר אם הם באים מאזור טורקיה, אבל אוקיי. כן. שזורים שאני אומרת, בואו מהר תעבירו את הכסף משם. בדיוק. כן, ואת פשוט מייעצת להם... כולם עונים לשאלות, זה לא רק אני, זה התחיל שרק אני, בתור יועץ כלכלית, הייתי עונה, אבל עכשיו יש מאות שאלות ביום, אפילו אלפי שאלות ביום. אז אני עונה, ויש עוד כמה איתי שהם אחד רואי חשבון, והשני ביטוח, יש ביטוח, שהם גם עונים על שאלות, וחוץ מזה הקהל גם עונה על שאלות. מדהים. כל אחד מנסה לעזור לשני, להתמודד, לעזור. זאת אומרת, זה לא רק בנושא הכלכלה, או רק סביב הכסף? זה רק סביב הכסף. It's all about the money. All the money. הבנתי. ואת זוכרת את מתי עלית לארץ? זאת אומרת, את זוכרת את התחושה של עולה חדשה, או שהיית ממש קטנה? אני זוכרת את התחושה של עולה חדשה. בת כמה היית עלית? הייתי בת 12. 12 זוכרים. כן, כן, בהחלט אני זוכרת. איפה בסקוטלנד גרת? גרתי בגלאזגו. גלאזגו, אני אוהבת את גלאזגו, הייתי שם מלא, אוקיי. כן? כן, אני מאוד אוהבת את סקוטלנד. אז עלינו משם שהייתי בת 12. ואת זוכרת את ההרגשה הזאת של להיות ילדה בת 12, שפה, מנטליות? בהחלט, אני זוכרת את המנטליות, הייתה כל כך שונה, את לא יודעת, כאילו, במיוחד בגיל הזה, רוצה כאילו להתקבל לחברה, ואני זוכרת שהמנטליות הייתה כל כך שונה. כן. הישראלים קצת יותר צ'יקי. בהחלט. הבאת לי סקוטית לאולפן, מה חשבתם שיקרה? בסדר, אנחנו נחזור לכלכלה. מה הקושי הגדול שאת מזהה אצל העולים בתחום הכלכלה? זאת אומרת, מה הכי הם כאילו משתגעים? התרבות דווקא. דווקא התרבות. התרבות, גם התרבות וגם הבנקאות. זה שתי הדברים העיקריים. אנשים חושבים, בסדר, אני יודע לפתוח חשבון, כאילו להתנהל, והם באים, והבנקים פה לא עובדים כמו הבנקים בחול, וזה קצת מפתיע אותם. ואז יש כל מיני דברים, כאילו צריך יותר למשכנתא, לדוגמה, הון עצמי, ומשכורת באה פעם בחודש. הייתה לי מישהו שכאילו, איפה המשכורת שלי? כאילו, חשבתי שזה פעם בשבועיים, כמו... וזה אחרי מס, וכל מיני הפתעות כאלה שעולים לעולים, שיש לעולים. כן, זה באמת שוני גדול. אני זוכרת את זה. אני דווקא הופתעתי הפוך, כי אני עזבתי את הארץ והלכתי לגור בלונדון 7 שנים. ואני זוכרת שבתחת חשבון, באמת אחרי שבועיים הגיעה המשכורת, וחשבתי שהם התבלבלו. וכמו ישראלי טובה, אמרתי, דפקתי את המערכת. אבל אז הבנתי שלא. שזה ככה בעצם, ככה זה בעצם עובד. איך בעצם אנשים מוצאים אותך בפייסבוק? איך הקבוצה נקראת, אם הם עכשיו צופים בנו ורוצים גם לשאול אותך אלפי שאלות? Living financially smarter in Israel. כזה. מושתע יפה, כזה מושלם, אין לי. יש לנו גם שאלות, האמת, מדף הפייסבוק שלך. תכף אנחנו נראה אותם, נכון? הנה השאלה הראשונה. רגע, אני אקריא לה אותם או שאנחנו נראה אותם? לא, אין לי אותה. Hi Rivka, my name is Carly. My question is, as a young family that does not have immediate family that can lend us money, what are the best ways to save so that in the next 5 to 10 years we can put down the 300,000 to 400,000 shekel of a down payment for a home. אוקיי, אז היא בעצם שאלה איך אנחנו איך מארגנים כסף שיהיה מספיק הון עצמי לקנות משכנתה.
כן, זו שאלה א', שהיא לא רק לעולים חדשים. כן, לגמרי, רציתי להגיד, אני מצטרפת, אם אפשר לדעת איך עושים את זה גם. בדיוק, זו שאלה שיש לישראלים אותו דבר. ההלם לפעמים לעולים זה עולים שהיה להם בית בחול, והם באים לפה וחושבים שההון העצמי שהיה להם שם, שהיה מספיק לבית אולי גדול, מרווח, עם גינה, יספיק להם פה. וצריך לעשות קצת תאום ציפיות למה הולך להיות להם פה. ואז יש את הצעירים, כמו קרלי ששאלה פה את השאלה, שבאמת זה לחסוך, זה לשים את זה בסדר עדיפויות ראשון, אולי קרן השתלמות מהעבודה או משהו כזה, שני בני הזוג יעבדו, ולחסוך כמו הישראלים. זה לא פשוט, ולפעמים זה אומר דירה יותר קטנה ממה שציפיתי. פיצה, אבל ככה זה המציאות. זה מה שהם הרבה מרגישים, זאת אומרת, העולים, שהם בשביל לבוא לכאן הם צריכים לרדת ברמת החיים? כן, לא כמו שזה היה לפני 20 או 30 שנה, אבל כן, יש איזושהי ירידה ברמת החיים, זה שווה את זה. ברור, פה שאלה בכלל. טוב, יש לנו עוד שאלה בשבילך, בוא נצפה בה. רציתי לשאול, איזה דברים עולים צריכים לדעת על הבדלים הפיננסיים בארץ שלא יודעים לשאול? איזה דברים צריך לדעת על ההבדלים הפיננסיים בין ארצות הברית לישראל שלא יודעים לשאול? אז הרבה מזה מתמקד במה חוסכים בארץ, לדוגמה. בארצות הברית, הדבר הראשון כשילד נולד זה חושבים על קולג', חושבים כמה יעלה להם אוניברסיטה. זה כזה לא ישראלי. נכון. אנחנו אומרים, וואלה, נביא ילדים, ויהיה בסדר, זורמים. נכון, נכון, אבל זה עול מאוד מאוד גדול שם, וזו שאלה, כאילו, אני פוגשת עולים ואומרים, טוב, יש לי כבר 50 אלף דולר לקולג' של הילד, לאוניברסיטה של הילד, ואומרת, יופי, אבל שילך לאוניברסיטה פה, זה יעלה לו פחות מגן. והם בהלם מזה. פחות מגן ילדים, אבל כן, פחות מגן ילדים. זה אחד מהדברים. כמו שאמרתי, הבנקאות. נשמע מוזר שאני מקיידת על הבנקאות, אבל בעצם הבנקאות הישראלית, מאיפה היא לקחה את העולם שלה? מבנקאות אמריקאית? לא, לא מהבנקאות אמריקאית. אני בעצם לא יודעת מאיפה לקחה מעניין. את העולם לא, שלה. לא, סתם עניין אותי, כאילו, מאיפה הם זה לא אירופאי, אני מבינה. כן, אני לא יודעת. מעניין, אוקיי. טוב, אז את אומרת שזה יפה, אז זה זול. האוניברסיטה זולה כאן, ביחס לחול. אני חושבת שהכי חשוב בעצם להגיד להם ש נכון שיש שוני, ויכול להיות שאולי אפילו יש טיפה ירידה באיכות של ברמת החיים, והם רגילים ליותר אבל זה כאילו הכל חומר, לא יודעת, זה הכל מתגמד כזה לעומת הישראליות החמה, לעומת זה ש לא יודעת, אני הייתי צריכה להתארגן עכשיו לבוא לתוכנית, הילדים שלי אמרו לי, אנחנו הולכים לסקייט פארק, אתה יודע, זה ילד בן 9.5, ילדה בת 7 וילדה בת 6. לכו! את כאילו, אין את זה בחול, אני יודעת, היו לי חברות שחייתי בחול, שהיה להם ילדים. מה זה, הם לא ירדו צעד למטה, רק זה, הילדות הזאת שיש אותה כאן, אין אותה בשום מקום. נכון, בהחלט. אנשים לא שואלים את השאלות מתוך איזשהו זרפ או משהו כזה, זה בא מתוך אני רוצה להבין, אני רוצה להבין, הם רוצים להצליח פה, הם כבר פה. אולי ויתרו על בית גדול, אולי לא, לא תמיד, אבל הם פה, הם רוצים להיות פה והם רוצים לחיות טוב פה, והם יכולים. נכון. רבקה, תודה רבה שבאת וישר כוח על העבודה, תמשיכי להשפיע ולעשות טוב. תודה רבה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות, אנחנו כבר חוזרים. חזרתם אליי, חוזרים הביתה, אנחנו כאן בשביל להראות לכם קודם כל שאין כמו ארץ ישראל, וגם ככה לעזור לכם עם כל מיני דברים וקשיים, ובאמת לנסות ולפתור קצת פלונטרים, לא פלונטרים גדולים, אבל לנסות להועיל במשהו, וגם קצת לספר לכם דברים מעניינים על הארץ היפה שלנו. אז נמצאת איתי ברכה פפרמן, מדריכת טיולים בארץ, ואת מדריכת טיולים בעיקר בגן לאומי ציפורי, שמסתבר שזה אתר חובה לכל עולה חדש. אז מה כל כך מיוחד בציפורי?
אז אוקיי, אני יודעת שהרבה עולים חדשים, הם לא מכירים את המקום הציפורי, כמו שאני לא... גם ישראלים לא מכירים את המקום. גם ישראלים, בדיוק שאלתי בחוץ עכשיו. ומה אמרו לך, כולם מכירים? שילדים הולכים עם הבית הספר, אבל לא באמת מכירים. נכון. אז אני הגעתי עם קבוצה 3 פעמים בארץ, כאילו בתוך לא ישראלית, לפני שעליתי, ואף פעם לא הקחתי על המילה ציפורי או על השם ציפורי, ועכשיו שאני עשיתי את הקורס מורי דרך, ואני רואה שהמקום ציפורי הוא באמת המקום הכי מושלם ששמע אפשר להחיות, כאילו לחוות. מה היה יישוב יהודי בתקופת הבית שני ותקופת הרומאית ביזנטית. תקופת המשנה והתלמוד שכולנו מכירים, וזה באמת מקום מושלם מושלם לראות את זה ולחוות את זה. את מגיעה למקום דבר ראשון שיש בטבע. אז יש נחל ציפורי למטה שיש מים שזורם כל השנה. אז מי לא רוצה את זה? כמו שמסעדה ועין גדי הם מקומות חשובים בגלל הטבע, אז גם שם יש טבע. יפה, אוקיי. ומכנסים ובאמת רואים, זה עיר שהייתה עיר בירה ביומיה, ואז היא הייתה עיר חשובה בתקופת הבית שני, כמו שאמרתי, היה כבר יהודי שם, אורך 700 שנים, משהו ככה, וגם היה עיר רומאית, וזה היה עיר מעורבת, שבה חיו יהודים ורומאים ביחד, ואפשר ללכת לשם ולראות באמת את שתי החיים שהיו שם באותו זמן. זאת אומרת, הכל ממש, מה, הקימו את זה, בנו את זה מחדש? מה, איך זה... אז האמת שיש כאילו נגיד את הרחובות הרומאית שאפשר לראות כאילו את הקרדו ואת הדקומנו שהולך מצפון לדרום ומזרח מערבה, שהיא באמת הרחוב המקורית. אנחנו הולכים, הם חפכו אותה והולכים על הרחוב המקורית, אפשר לראות את הכריסות נראה לי שאומרים של הגלגלים של הסוסים שהלכו על זה. מדהים. מ-1800 שנים אחורה אפשר עדיין לראות אותם. וגם הם חפכו הרבה, יש באמת מבצע ארכיאולוגי ענק שמה. ואפשר גם לראות מקוואות, מאיך שהיהודים היו גרו שם, ויש את הבית כנסת, וכנסת באמת מפוארת. אנחנו רואים קצת תמונות. כן, זה הטבע של יד ציפורי, זה באמת בגליל התחתון המרכזי, למי שמכיר במושגים, לא לכל עולה חדש להכיר את זה. אבל כן, ולשאר לראות את הבית כנסת שהייתה שם ב-105, 106, 50, 60. ואת לוקחת קבוצות ועושה איתם שם סיור? אז אפשר לעשות סיור שם, ואפשר גם לעלות, יש משהו שם שבאמת מיוחד בעיניי. יש בית גדולה, בית שאנחנו לא יודעים אם היא באמת רומאית, יכול להיות שהייתה יהודית מרבי יהודה הנשיא, שהוא חתם את המשנה שם, אגב. וואו. והיה סנהדרין שם, והכל הזה באמת תרבותית. ויש וילה שרואים כאילו על הרצפה יש פסיפס, אחד מהפסיפסים הכי יפות בארץ, ויש מלא פסיפסים בארץ, ורואים שם, לא רק שהאיכות באמת יחיד מדהימה, אבל רואים שם גם תמונה של, של מישהי מאוד יפה. וקוראים לה המונליזה של הגליל. יפה. אז לא ככה מקבלים את השם הזה, שהיא גם מסתכלת מסתדים ורואים אותה, רואים את העיניים שלה מכל הצדדים. אז זה לא ליאונרדו דה וינצ'י שעשה את זה ראשון. יפה. ובאמת, את הולכת לשם ואת מסתכלת ואת נראית כמו שאת איתה. באמת. אני... רגע, ומאיפה את עלית? אני עליתי מצרפת. מצרפת. ולפני כמה זמן? שומעים מהמפתע. כן, לפני כמה זמן? עליתי לפני 3 שנים, הלכתי לארץ, 2.5 שנים, אני כבר עשיתי... את מדברת אבל עברית מצוין. 2.5 שנים? כן. תקשיבי, אני מכירה עולים מצרפת, הם 6 שנים פה לא מדברים מילה. כן. הם כאילו נסגרו בתוך איזו קהילה צרפתית, וזה אבל לא... הם מסתכלים עליי והם אומרים לי לא... אנגליש גם כן. לא, כמו כל החברים שלי. אבל למה זה? אז איך זה? אני הגעתי, דבר הראשון, ההורים שלי גם אמריקאים, אז יש לי 2 שפות כבר להתחיל, ואני הבנתי שזה חשוב, השפות. וגם אני רוצה להיות ישראלי בארץ ישראל, ואם אני לא יכולה לדבר עם ישראלים ולהיות בקשרים איתם וזה, נכון. עשיתי את הקורס מורי דרך, אני עושה עם ישראלים, ולא כן. באנגלית, כמו שהייתי יכולה. ואת נשואה לישראלי או... לצרפתי. לצרפתי. אבל הוא דובר עברית יותר טוב ממני. כן? הוא עלה בזמן שאת עלית? לא, לפני זה. לפני. בסדר, חכי, תגידי לו חכה. זה עניין של... זה זמן, ברור. ועדיין לא הבאתי אותו לציפורי. לא? די, אני לא מאמינה. אני כבר רציתי להגיד לך, תקחי אותי, זה נשמע מהמם. לא, זה הדבר הבא שהולכים. הקיץ. נכון, בקיץ. עדיף בקיץ ללכת לשם? לא, עדיף עכשיו, בגלל אפשר ללכת לחול, אז נכון, בכל נכון, אופן. נכון, צריך לטייל בארץ. עדיף להיות כאן. באמת יש יותר אנשים שרוצים לטייל עכשיו? לא, בעצם לא מרשים לטייל גם כל כך. אבל עדיין כן, כן. עדיין אבל יש. בטבע, זה גן נאומי, זה בחוץ, אפשר באמת לטייל לשם בלי בעיה. אז צריך לטייל מראש, אבל אפשר לטייל שם בלי בעיה. איך הם נערכים בציפורי באמת עם הקורונה?
אז צריך לתאם, הם אומרים לך אם כן או לא, אבל בדרך כלל במקום איפה שהעיר הייתה, זה בסדר, יש גם מאגר מים שאפשר להיכנס בפנים, שהוא 250 מטר ארוך, אורך, וואו, של 250 מטר, שזה באמת כאילו גם חוויה, רציתי לדבר על זה, זה טוב. זה צריך לתאם מראש בהחלט, לא יודעת איך הם עושים כאילו להיכנס ולצאת עכשיו, אבל זה גם חוויה מדהימה להיכנס, ורואים את כל הפירים שממנה המים יצא. הנה, אנחנו רואים את כל הפסיפסים, זה מדהים. כן, כן, יש עוד פסיפסים יותר ממה שאמרתי, רק יש כל כך הרבה דברים. באמת? יש מקום שנראה כמו, קוראים לו חנות פסיפס. בגלל יש פסיפסים, או מלא פסיפסים שם, ויש שטוענים שהלכו לשם לראות איזה פסיפס הם רוצים לבית שלהם, וזה, זה היה מקצוע. בוא. ויש גם פסיפסים של הנילוס ושל האמזונה, זה באמת דברים ש... אבל אין לא פסיפסים יהודים, במה... כאילו, עם סממנים יהודים? לא, אז זו שאלה טובה, זה באמת... מונליזה, זה, סליחה, איפה... אז יש את הבית הכנסת. או, תודה, נו. שבתוך הבית הכנסת יש פסיפסים שרואים עקדת יצחק, ביקורים, מנורה וזה, אבל גם רואים גלגל מזלות, עם מחכבה עם השמש בפנים, שהם לקחו את המושגים האלה מהתרבות שהם... זה הערבוב של ה... כן, כן, אי אפשר. ככה זה... לא נורא, עשינו בירורים מאז, ברוך השם. טוב, זה נשמע מהמם. אני מאחלת לך שיהיה לך הרבה הרבה מטיילים ושתמשיכי, זה נשמע מדהים. לי עשית חשק לבוא, באמת. יאללה, אז נלך מתי שאתה. כן, יאללה, חכי, נדבר איתך מתי בטלפון שלך אחרי התוכנית. תודה, ברכה, תודה רבה. תישארי כאן איתנו. נמצא איתי עכשיו על הקו יוני קמפינסקי, עורך ערוץ... שבע, יוני, אתה איתנו? אני אשמע אותך. אהלן, כן, אני שומע אותך. היי, מה נשמע? בסדר גמור, מה נשמע? מעולה, מעולה. אז מה, יש גל עלייה חדש לארץ? הגל, קודם כל, שמתחיל, זה הגל של התעניינות, וזה מטורף. בנפש בנפש מספרים לנו על כמעט 200% של תוספת מבחינת ההורדה של האפליקציה, 100% תוספת מבחינת ההתקשרויות, אנשים שמתעניינים לעשות עלייה. תראי, את התמונות שאנחנו רגילים לראות מדי קיץ, אנחנו גם בערוץ 7 מלווים את הטיסות האלה, הטיסות התאמניות, הטקסים האלה, את זה לא נראה. אבל מה שאנחנו רואים... בגלל הקורונה. נכון, בגלל הקורונה, אבל מה שאנחנו כן רואים זה כל כמה ימים מספרים לנו על עוד טיסה, וזה אנשים שעולים על מטוס, עם המסכות, לפעמים החליפות שנראות כמו חליפות חלל, כל הדיילים שם, מצב לא נעים, אבל הם מחליטים לבוא לישראל. עכשיו, ההתעניינות בהתחלה גם דיברו שזה אולי בגלל ההצלחה הישראלית סביב הקורונה. המילה הצלחה זו לא בדיוק המילה שמשתמשים בה היום. אבל מה שאומרים לנו זה דבר מאוד מעניין. אומרים, אנשים מרגישים שהם כבר בבית וכבר מתחילים, מצליחים לעשות שיחות זום לעבודה, ופתאום מרגישים שלהיות נגיד קרוב לעבודה בניו יורק זה לא כזה חשוב מבחינה פיזית, אז בוא כבר נגור איפה שחלמנו לגור כל השנים, נגור בישראל ונמשיך לעבוד בזום, בסקייפ, ונמשיך לעבוד אולי בעבודות שלנו. פתאום הנושא של קריירה פחות מלחיץ, פחות מרתיע. מדהים. ואם באמת יהיה מעבר להתעניינות, גם ממש ינקטו צעדים, איך הממשלה נערכת לכל הדבר היפה הזה? זהו, אז אנחנו יודעים ששרת העלייה והקליטה גם רואה את הדברים האלה. היא הגיעה לחלק מהטקסים הקטנים שהיו במהלך התקופה האחרונה, והיא ודאי חלק מהדבר הזה. צריך להבין, יש קודם כל את ההתעניינות. ולכן ישראל באמת צריכה להיות בצד השני ולקבל את ההתעניינות הזאת ולהראות שזה אפשר, שזה אפשרי. אנחנו יודעים שמבחינת הנהלים של ישראל מותר ליהודים עדיין לממש את זכות השיבה ולהגיע לישראל, כל ההגבלות על כניסה לארץ, כמובן הם חייבים בבידוד. אבל מה שאומרים לנו, נגיד דיברתי עם אחד רב, הרב ברמן, הוא ממסצ'וסטס, סליחה, ממישיגן, והוא מורה בבית ספר שם, והוא הגיע לישראל, והוא אומר, אני הייתי כמעט בבידוד כל התקופה האחרונה. הוא אגב, הילדים שלו כבר עלו לישראל, אשתו כבר התחילה לעלות לישראל כבר לפני שנה, אז הוא אמר, הייתי מבודד שם, עכשיו אני מבודד שבועיים בישראל, אבל זה שווה לי את המחיר הזה כדי להיות חלק ולהגשים את החלום הזה. הוא אמר, אני כבר 40 שנה עולה לישראל. וואו. ככה כל... יישמתי את זה רק השבוע. וואו, מדהים, מדהים. ומה, תן לי קצת מספרים. אני שמעתי מספרים שמדברים על איזה 250 אלף, זה נכון? אז מקווים שיגיעו את זה. מבחינת האחוזים, מדברים איתנו בינתיים רק על ההתעניינות, חשוב להסביר. בנפש בנפש מביאים באמת אלפי יהודים לישראל כל שנה, על טיסות גדולות, ובמהלך כל השנה יש לה טיסות הפחות מיוחדנות,
אבל מדברים על קפיצה של 200% בהתעניינות בהורדת האפליקציה לצורך העניין. וואו. קפיצה של פי 2 מבחינת ההתעניינות שאנשים מתקשרים ושואלים, נו, איך אני עולה לישראל? מדהים. אז, עכשיו, כמו שאמרת, התפקיד שלנו לתרגם את איך אני עולה לבוא, אנחנו מזמינים אתכם בשמחה. ואתה שומע מהם קצת על הקשיים או לא ממש? מבחינת הקשיים, דיברו הרבה על מה שקרה, מה שקורה באמריקה סביב הקורונה, התחושה שאין, סתם לדוגמה, אצלנו נלחצים מזה שהשבת מחייב, והאיכונים והאס-אמסים, שם הם אומרים, תחייבו אותנו במשהו, הרוב זה המלצות, הרוב זה איזו התארגנות קהילתית, הקהילה מחליטה שאין בית כנסת, הקהילה מחליטה, יש רבנים כמובן שהחליטו הרבה הרבה דברים חשובים שם, הם כן מסתכלים על ישראל או הסתכלו על ישראל במהלך כל הגל הראשון, באמת בצורה של הרבה הערכה, ואני מאמין שההערכה הזאת עדיין קיימת, אנחנו עוד לא יודעים לנתח בדיוק מה עובר עלינו בגל הנוכחי. מהמם, יוני, תודה רבה רבה על כל המידע הזה, ואני ממש תקווה שבאמת המדינה תדע לקלוט את כל הפניות ההתחלתיות האלה, ושנזכה לראות את כולם באים לארץ. אמן. אמן. תודה רבה, יוני, תודה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, אני כבר חוזרת, שערו איתנו. חזרתם אלינו עם חוזרים הביתה, התוכנית שתנסה ככה לרפד לכם את השיבה הביתה, תספר לכם על דברים מעניינים, אולי תנסה לפתור לכם גם איזה כמה פלונטרים על הדרך, אם נצליח. נמצאת איתי עכשיו באולפן שרה בלולו, את שוקולדתית, איך אומרים תמיד? שוקולטרית. שוקולטרית. שוקולטרית, נכון, שוקולטרית. את עלית לארץ מצרפת ב-2006, אז את כבר ותיקה, ותיקה, ותיקה פה. אבל הבנתי שיש לך סיפור עלייה מאוד מעניין. כן, אז עליתי לארץ מיד אחרי החתונה. בהתחלה גרנו בבני ברק, ואז החלטנו לעבור לירושלים. בהתחלה התחלתי כמורה לאנגלית. אני למדתי תואר ראשון בצרפת, חלק, ואחר כך המשכתי במכללת בית וגן. ואז התחלתי לעבוד כמורה לאנגלית, ואז הבת שלי חלתה. הבת שלי שהייתה אז בת 3, חלתה בסרטן. היא עברה כמובן מלא טיפולים, כימותרפיים, אקרנות, כל מה שיש, קיים בשוק. ופשוט אחרי זמן של הפוגה, שהיא נשארה במצב שאי אפשר לנתח אותה, אבל שהמצב של הגידול נראה יציב, בעיקרון היא יכלה לחזור לבית ספר ולסוג של שגרה נורמלית, אבל אני עצמי לא ראיתי את עצמי שוב כמורה לאנגלית, כי לא היה לי כוח לכיתות, לא היה לי כוח סבלנות, להכין שיעורים, כל הדברים האלה. הייתי צריכה לעשות משהו עם עצמי, משהו יצירתי, משהו שמוציא אותי קצת מכל הדאגות האלה, להסיק את הראש, להתברר. התחלתי להתעסק בשוקולדים, מה שלמדתי אז כבחורה בצרפת. ומצאתי בזה תרפיה לעצמי, וגם ראיתי שזה גם תרפיה לאחרים, זה גם מביא הרבה הרבה שמחה, הרבה סיפוק, אנשים נהנים מזה. אז התחלתי לייצר, ואז מדבר לדבר אמרתי למה לא לשווק ולמה לא לפתוח עסק. ואז פתחתי עסק של שוקולדים, ובעצם העסק הזה גדל, והחלטתי לעשות מזה גם סדנאות, הרבה סדנאות לנשים, נערות וגם לילדים. ובסדנאות האלה, חלק מהסדנאות זה גם לספר את הסיפור האישי שלי, לחזק אנשים. הבת שלך בסדר, ברוך השם? הבת שלנו היא ברוך השם מחיה, היא עדיין עם פה ושם קצת בעיות רפואיות, אבל ברוך השם מחיה, והיא ממשיכה ללכת לבית ספר כמו לילדות רגילות. ברוך השם. במעקב, ומקווים לישועות. עזרת השם, עזרת השם, רפואה שלמה במהרה. אמן, אמן. ואיך בעצם, זאת אומרת, אז השוקולד זה היה מין מפלט כזה, מפלט מתוק, שעשית ממנו ממש, את אומרת שיש לך עסק, מה זה, זה חנות, או שזה, איפה את עושה את הסדנאות? הסדנאות זה אצל אנשים בדרך כלל בחברות, בוועדי עובדים, יום ימי גיבוש, אני הולכת לבתי ספר, ליום מורים, לפעמים לבת מצוות, ימי הולדת בבתים, כל מיני, עכשיו אני חוזרת בדיוק מסדנה באיזה מועדונית של ילדים, אז מאוד נחמד, מאוד כיף לראות את הפרצוף עם חיוך גדול, בטח. מתיקות, פרצוף מלא שוקולד, דברים כאלה.
אני חייבת את זה, כאילו אני אוהבת ליצור שוקולדים כי זה יצירתי, זה יפה, זה מושקע. אבל לא פחדת שנגיד הישראלים, יש בהם משהו יותר כזה מחוספס וזה וזה, לא יבינו את העדינות של השוקולד, או שאת לא מרגישה את זה? לא, אז דווקא כאילו את צודקת במשהו, שהאמת שהלקוחות שלי לגבי השוקולדים זה יותר הצרפתיים והחוצניקים, והישראלים יותר הקטע של הסדנאות, של הכיף, של החוויה, של בואו נהיה ביחד כולם. כן, ישראלים אוהבים את החבר'ה. כן. וזה עוד משהו שצריך להגיד על הישראלים. כמה אנחנו אוהבים חבר'ה, וכמה אנחנו אוהבים את הביחד, כמה אנחנו באמת זה קהילתי. באמת כיף, והפרגון, ואין לי מה להגיד. הלקוחות שלי הכי טובים זה הישראלים, שמפרגנים, שאוהבים להגיד שזה וואו, שכיפים כאלה. בטח. לא מחפשים למה זה שקל יותר, מה זה שקל פחות, העיקר שנהננו, שעשינו חוויה, חיים, כמו שאומרים. אבל עדיין הלקוחות שקונים ביום יום את השוקולדים, זה יותר החוצניקים, לשמחות, וגם הישראלים אוהבים כאילו לפנק ולהרגיש שמפנקים את האורחים. אז מה, את מכינה ממש מגשים כאילו שלמים של שוקולדים? גם שוקולדים בהקדשה אישית, עם השמות, עם הלוגו של חברות. וואו, כל מיני, זה מלא עבודה. זה מלא עבודה, אבל זה עבודה כיפית. זה את עובדת סיפוק. לבד או כאילו... לא, אני עובדת לבד, אני בינתיים, אני כיף לי לעשות לבד. אם אני אגדול, אז כאילו אני כן אעסיק אנשים. אבל המטרה שלי זה לגדול יותר בקטע של הסדנאות. שזה באמת מה שמוציא אותי מכל ה... הדאגות, ונותן לי באמת תחושה של שליחות. באמת שליחות. לשמח אנשים. לשמח אנשים, לספר את הסיפור שלי, לראות שאני מביאה משהו שמרגישה שאם הם עושים את הסדנה אצלי, הם יוצאים לא רק עם שוקולדים, אלא עם ערך מוסף, שזה האישיות שלי, את מה שאני מעבירה דרך הסדנאות. שבעצם את מחזקת אותם. את הכוחות שרכשתי ושהשם נותן לי יום-יום. ברור. וכשעלית מצרפת, חשבת שתחזרי להתעסק בשוקולד? לא, ממש לא. בשבילי זה היה מורה לאנגלית, וזה היה כבר חתום. אני קיבלתי בגרות בהצטיינות, הייתי ממש תמידה מצטיינת. וגם קיבלתי תעודת הוראה איך אומרים? תואר ראשון באנגלית. גם, ברוך השם, בקלות. לי זה היה ברור שאני אהיה מורה, שאני אעשה משהו של השכלה, שמשהו כאילו... אבל עכשיו זה כבר לא בא בחשבון. ואז גילית שאת אומנית. אני אומנית, ואני תמיד אהבתי להתעסק. כשהייתי קטנה הייתי עושה תכשיטים ודברים כאלה, כיסויים לכיסויי ראש, דברים כאלה. אבל שוקולדים זה משהו מיוחד. וגם אני אגיד לך משהו נוסף, אני גיליתי שהשוקולד לא סתם... הגעתי לזה, שהשוקולד עצמו, כשעושים שוקולדים ממולאים, זה בעצם שוקולד מריר, שבפנים יש משהו מתוק. אמרתי, זה משל החיים, שהחיים יכולים להיראות לפעמים מרירים, שחורים וזה, אבל אם נוגסים בהם, אז מגלים הרבה מתיקות, ובעצם זה כל העבודה שלנו, לגלות ביום-יום כאילו את הנקודות אור, את הדברים שעושים לנו טוב. בסוף הכל לטובה גם. שברור, זה ברור, אבל גם כשזה לא נראה, אז לחפש את מה שעושה לנו טוב, מה שיש מאיר לנו, נקודות אור שהשם שולח לנו. ובתור אחת שעלתה לארץ ועשתה כזה מהפך ועזבה את העבודה ומצאה קריירה חדשה, איך את חושבת שאנשים יכולים לעשות את זה? מה צריך בשביל לעלות לארץ וגם להחליף קריירה? כי הרבה לא עולים לארץ כי אומרים שיש לי פה עבודה מאוד מסוימת, שבארץ אני לא יוכל לעשות אותה. וכאילו הם נתקעים בשלב הזה. נכון. צריך להעיז, בטוח. צריך הרבה כוחות, הרבה אומץ. אבל מצד שני, גם להישאר במשהו שלא מתאים. כאילו, לא כל דבר שהיה מתאים שם, זה מתאים פה. אז להיות מתוסכל ולא להוציא את הפוטנציאל מעצמנו, זה גם סוג של פספוס. מפספסים משהו בחיים, שאני חושבת שהיום יש דווקא הרבה אנשים שמגלים פתאום שהם, מה שהם עשו עד עכשיו זה לא רלוונטי, שהם רוצים פתאום ללמוד, להיות מטפלות, להיות מסאג'יסטית, דברים כאלה. את אומרת, מה את? כאילו למדת כל כך הרבה שנים, כן, אבל עכשיו זהו, זה פסה, כאילו. זה לא מעניין. זה לא מעניין. כי פה זה תרבות אחרת, זהו, צריך, ברגע שבאים לפה, צריך לדעת שעוזבים משהו, ובאים בשביל אידיאל, בשביל לקיים משפחה, חיים יהודיים, ו... וצריך לוותר על משהו. נכון. ואתם עליתם באמת מתוך אידיאל? כן. בעלי היה פה, ואני, מבחינתי, זה לא היה בא בחשבון בכלל, לחיות חיים שם. ההורים שלי, האחים שלי, כולם שם. עדיין? אני מקווה ש... עדיין כן, כולם שם? עדיין כולם שם. אני יחידה פה, בעלי הוא בן יחיד בכלל, אז אין לו משפחה. אנחנו באמת לבד לבד, אבל אנחנו מרגישים כל כך עם, לא לבד, כאילו כל כך עם אנשים מסביבנו. חובקים. במיוחד, בכל הניסיונות שעברתי, אני הרגשתי, וגם עוד היום יש, עכשיו מתקיימת בימים האחרונים, הפחשת חלה לרפואת הבת שלי,
שצריכה לעבור איזשהו משהו ברפואי. אז כולם באמת מתגייסים, ועוד היום בבוקר בכיתי מכל שהתפללו. כן, אורה בצרה ועזרת אורה השם. אורה בצרה? כן. אורה בצרה, יאללה, תפללו עליה עם ישראל, אנחנו טובים בתפילות, כן. קדימה, אורה בצרה. וזה באמת מרגש, כאילו ממש, כל העזרה שקיבלתי ושאני מקבלת כשאני צריכה, זה יותר ממשפחה, זה באמת לא מרגישים שחסר משהו פה בארץ, באמת לא חסר כלום. לא חסר, אה? לא את חסר. את לא מתגעגעת לצרפת? לא, ממש לא. אני מתגעגעת למשפחה, זה האמת. זה אבל כן. לארץ עצמו, לבגדים וזה, זהו. כבר מוצאים פה הכל, יש הכל, שפע. הכל יש פה. כן. באמת שפע. כבר אין זרה, הכל, יש כל הכל. נכון, נכון. פעם היה אין זה מה להתגעגע. נכון. ואת חיה בתוך קהילה? זאת אומרת, אתם קהילה צרפתית? אנחנו לא קהילה, אנחנו חברות טובות, נפגשות בגינה, נפגשות פה ושם. אבל אני לא אגיד שזה קהילה. זאת אומרת שאנחנו חברות גם עם שכנות ישראליות, אנחנו לא סוג של בואו נחיה רק ביחד ולא מתעניינות בכלום. דווקא ברגע שאתה בא בישראל, אני חושבת שאתה צריך לדעת שאתה בא בגלל שאתה אוהב גם את האנשים מסביבך, אתה לא יכול להישאר רק עם החבר'ה ולא לדבר עברית, ושהילדים ירגישו גם שאין להם חברים. כאילו, דווקא הילדים שלי דוברים עברית ולא צרפתית, זה חבל. לא צרפתית בכלל? הם לא רוצים, אבל מנסים לשכנע. אבל הם שומעים את זה בבית, זה לא משפט. כן, שומעים, יודעים, מבינים, אבל קשה להם להוציא להם את החשק הזה לדבר בצרפתית, אבל בסדר, הם יצטרכו. זה הרבה ככה, הדור שכאילו נולד פה, הוא לא מוכן, הוא כאילו לא רוצה, הוא אומר לא. גם בשבילם הם רוצים לקלל אותנו, זה אתם צרפתים, אתם צרפתים, אתם לא מבינים כלום. אנחנו ישראלים. אתם לא כיפים, כמו ישראלים, הורים קצת עם פרינסיפ, אבל בסדר. מאוד. אני שמחה בזה. יש כזה סוג של גאווה ששומרים על דברים שמרניים, שלא יוצאים אחרי שעה מסוימת, זה בסדר. אני מרגישה טוב עם זה. צודקת ב-100%, שלא יבלבלו לך את השכל, יש הרבה אמהות שמסכימות איתך, אבל זה לא קשור. בדיוק. הם סתם, הם מנסים להפיל, לראות, אולי נלחץ לה על הנקודה הצרפתית, אולי זה יעבוד. זה לא יעזור. לא. צודקת. וואו, טוב, תודה רבה שבאת אלינו, שרה, שיהיה קודם כל רפואה שלמה. תודה רבה לכם. אורה בצרה, ושתמשיכי להכין הרבה שוקולד מתוק ולשמח אנשים. זה באמת שליחות מקסימה. תודה רבה. תודה שבאת אליי. הפסקת פרסומות קצרה, אני תכף חוזרת, תשארו איתי. חזרתם אלינו, איזה כיף. נמצאים איתי באולפן ישי פליישר, מייסד ארגון קומה לעידוד עלייה, וגם אולגה רות חייקין, מלוות פרויקטים להעצמת עולים חדשים. אישה, אני אתחיל איתך, מה זאת אומרת מייסד ארגון? מה זה הארגון הזה? תספר לי עליו. כשהייתי באוניברסיטה, בישיב אוניברסיטי בניו יורק, אז הבנתי שיש איזושהי אהבה יתרה לניו יורק, ליהודים שם, והרגשתי בתוך תוכי, מה אנחנו עושים פה? בלי קשר לרבי ול-770. לא, זה בברוקלין, אני מדבר במנהטן. במנהטן, אוקיי. והרגשתי שמשום מה התודעה של העלייה לא קיימת מספיק. והתחלנו ארגון באוניברסיטה. והארגון הזה קראו לו קומה. היום זה י' ז' בתמוז, ויש לנו בתפילה אנחנו אומרים, ותאמר לציון קומה. זאת אומרת שאנחנו צריכים לקום ולצאת מפה, ובאמת חילקנו בארצות הברית 40,000 סיכות שכתוב בהם I'm making עלייה, wow. אני עולה. וזה לא שהוא יעלה, אתה תעלה, זה לא לשים את כובד המשקל על מישהו אחר, אלא על עצמנו, אנחנו יכולים לעלות ולעשות את זה. באמת, הרבה אנשים באו בעקבות הפעילות שלנו, ורוב החברים שלי היום הם באמת יוצאי חוץ לארץ שבאו איתנו בעקבות התנופה הזאת. לפני כמה זמן עשית עלייה? אנחנו כבר 18 שנה פה. אה, וואו. אז הרבה זמן. כן, ברוך השם. מרגישים ישראלים. כן, ברוך השם. ברוך השם. היי, שלום. היי, שלום. אז באמת, אולגה, מה זה מלווה פרויקטים להעצמת עולים חדשים? אוקיי, אני אגיד. אני נמצאת בארץ 32 שנה, קצת יותר, כן. פה אני עשיתי הסבה, ואני למדתי פסיכולוגיה והנחיית קבוצות. ואימון, קואוצ'ינג, כן. ובמשך 20 שנה אני כבר עובדת עם קבוצות אנשים, אני ו-15 שנים האחרונות אני עובדת בכל מיני פרויקטים, גם כסחירה וגם כפרילנסר, כמאמנת תעסוקתית, מאמנת אישית, ובפרויקטים להעצמה ותעסוקה. באנגלית הכי טוב זה להגיד empowerment and employment. זה הנושא השני שלי בעצם, חוץ מהחינוך, משפחה, יחסים, הגירה, כן, זה תרבות, לא, זה מעבר מתרבות לתרבות, זה
זה מאוד קשה. אם הייתי צריכה לשאול אותך באמת טיפי, משפחה מניו יורק, רוצה לעשות עלייה, מה המכשול שהם צריכים לדעת שהם יתקלו בו ממש בימים הראשונים, בחוץ מהקורונה שהם יצטרכו להיות בבידוד שבועיים, בסדר, עברנו את זה נגיד. מעבר לזה, מה הדבר שאתה זוכר כשאתה עשית עלייה, או שאתה פוגש באמת עם דרך הארגון שלך, שהם עולים וקשה להם? קודם כל, החצי השנה הראשונה היא הקשה. זאת אומרת, חצי שנה שאתה בא בלהט וברגש של ציונות, במקום זה פתאום אתה מתעסק בחשמל ובאינטרנט ובחיבור המכונת כביסה שלך וכל מיני דברים מאוד פיזיים, אז אתה לא חי את החלום הציוני שחלמת עליו הרבה זמן. אז במקום זה אתה קצת עצוב ואתה קצת מעוצבן, אז קודם כל תהיה מוכן לזה שהחצי שנה הראשונה זה כמו להיות תינוק, זה להיוולד מחדש וצריכים להכיל אותך ואתה בוכה ויש בעיות. אבל צריך להיות מוכן לזה כדי לא להישבר בחצי שנה, שנה הראשונה. אחרי זה הדבר, המכשול הכי גדול, תמיד היה ותמיד יהיה המשפחה. לעזוב את המשפחה. אתה עוזב משפחה, אתה עוזב חברה, ואתה באמת הופך להיות איש אחר או אישה אחרת, וזה לא פשוט. ואתה צריך להבין את זה שיהיה לך חוסר, יהיה לך מחסור. אז קודם כל, להתחבר למשפחה שקיימת, להתחבר לחברה שהיא כבר קיימת, ליישוב. קהילה. קהילה, בכנסת, מקום שייתן לך את התחושה שאתה ביחד עם מישהו, שאתה לא לבד. כי להרגיש לבד פה בארץ, אפילו שזה ארץ הקודש, אפילו שיש פה את החיבוק של ארץ ישראל, החברה בכל זאת היא חברה דוברת שפה אחרת, תרבותית אחרת, מנטליות אחרת, וזה לוקח זמן להתאקלם. אתה צריך כמה שיותר דברים שיגרמו לנחיתה רכה. אתה זוכר את התקופה הזאת שהגעתם לארץ ו... כמובן. תראי, אני זוכר אותה בקשיים שלה, אבל גם ביופי שלה. אני חושב שהעלייה זה דבר יפה. זה דבר מדהים. אני תוך כדי שאני מדברת איתך, אני כאילו מנסה לחשוב, כי אני למשל עשיתי משהו הפוך, בגלל עבודה עזבתי את הארץ, חייתי בלונדון 7 שנים, ואז חזרתי לארץ, ואני זוכרת קודם כל זה נכון לגבי השנה הזאת, לי זה לקח שנה, שנה ראשונה גיהנום, אחר כך מתרגלים, אבל אני זוכרת אני חושבת שמישהו היה ישראלי שעזב וחזר, אז אולי באמת הקשיים הם קצת שונים, כי למשל כל המשפחה שלי נמצאת, לא כל המשפחה, אבא שלי והאחיות שלו כולם בארצות הברית, וכשהם באים לבקר, אז אני רואה את הקושי, המנטליות זה משהו ששובר אותם. כאילו, זה... מנטליות, שפה, אתה עומד בתור אחרת, אתה צריך להילחם על זכויות בצורה אחרת. אמנם מאוד חשוב לציין שישראל של היום היא כבר ישראל אחרת, הרבה יותר נגישה, הרבה יותר נוחה, הרבה יותר אוזן קשבת. אז זה כבר הרבה יותר רך מאשר היה פעם. פעם היה יותר קשוח. אבל בכל זאת, הנהיגה אפילו רק העניין של הנהיגה. לא, זה לא עניין. זה חתיכת עניין, אמרת עכשיו. זה חתיכת עניין, אבל זה דבר שהוא, אתה חוזר הבית אחרי שעה נהיגה, אתה מתוח, אם הגעת מארצות הברית, אתה כבר לא, אתה לא יודע מה עבר לך, מלחמה איזה מסוימת. אז זה שינוי, אבל צריך גם ליהנות, צריך לרדת לים, לראות את האנשים הנחמדים. הייתי אתמול באשקלון. זה מקום נוח וחביב, ואוכל טוב, אנשים חמים. צריך לראות את הצד הזה, וכל זמן להראות את עצמך את הצד הזה כדי לא להישבר בשנה הראשונה. נכון. ואיזה קשיים את יודעת שעולים, כאילו מגיעים איתם לארץ? כן, אני אגיד. אני בעצם כל השנים שאני כאן, אני עובדת מול עולים. אז אני מכירה את הקשיים האלה. אז קודם כל אני הייתי אומרת, כאילו, שפה, שפה ושפה, ועוד פעם שפה. בן אדם יכול לבוא לפה עם מקצוע, עם הכשרה מקצועית יפה מאוד, עם ניסיון וזה. והוא יכול לפנות אליי, אני יכולה לכתוב לו קורות חיים, כן, קריקולום ויטה בצורה סופר מקצועית, ומזמינים אותו לרעיון עבודה, ושם אנחנו נופלים. צריך לדעת לנהל את השיחה, צריך לדעת לענות על שאלות, להיות קשוב מה שואלים ולהבין. כך שאני אומרת שלמי שיש אפשרות עוד לפני החלטה, עוד לפני עלייה ללמוד שפה, זה אני חושבת שזה הכלי לניצחון אחר כך. כך שזה קשה. עדיין יש אולפן? מי שעולה לארץ עדיין יש אולפן? יש אולפנים, א', ב', כן, אפשר חצי שנה נותנים ככה ללמוד שפה, שזה יפה מאוד. וכמובן, מנטליות שונה. ופה זה בא לידי ביטוי בכל מיני... צעדים מול מוסדות, איך בנקים עובדים, כל המערכות עובדים, וכל הזמן, בשנה ראשונה או שנים ראשונות, יש השוואה אצלנו שם ופה.
אז אני עומדת על זה קצת לעזור לאנשים כאילו לעבור בגשר הזה. Mm-hmm. אני לא אומרת לשכוח מה שהיה שם, אתם כבר כאן. צריך ללמוד, צריך להיות לא כל כך נאיבי, כי אנשים גם באים, אני לא יודעת איך כל העלייה, אבל אני עם דוברי רוסית מאוד, מאוקראינה, מרוסיה עובדת, ויש חשש, יש קצת פחד, בגלל שחוסר אוריינטציה, בגלל שהם לא מבינים את קצת את המציאות, כן. אז מפחדים קצת שנגיד בעל דירה לסחירות, כאילו הוא יעבוד עליהם, והפחד הזה הוא דוד צדדי. נכון. עדות צדדי. לכן כל כך חשוב שיש בן אדם כזה כמו מתווך בין שתי תרבויות, שתי שפות, שני קודים אבל תרבותיים. אבל יש הרבה גופים שהם מנסים להיות יש, המתווכים ועדיין, האלה. יש, נכון, אבל עדיין משרד הקליטה לא יכולה כאילו לעזור בכל מיני צעדים, קטנים, נגיד, כן. לדברים קטנים. אבל היא לא יכולה להיות נוכחת כאילו כשהם רושמים את החוזה, חותמים חוזה. נכון. כן, זה ליווי, ליווי ו... ליווי אישי. כן, ליווי אישי, ליווי משפחתי, זה מאוד חשוב. ורשת משפחתי, ויש כאלה משפחות, או בודדים, המון בודדים עכשיו עולים ארצה. לבד. לבד, וצעירים, לא כל כך צעירים, ואין רשת משפחתי, ואפילו חברתי, זה מאוד קשה. לכן זה צריך לדעת לפנות לעזרה, לא להתבייש, לשאול, לפנות לעזרה, אבל לגורמים רלוונטיים. כן. ואם גורמים רלוונטיים פונים, אז הם יודעים להפנות אותם לבאמת, כמו שאת אומרת, לשתיווך הזה? כן. קודם כל, עכשיו, לדוגמה בירושלים, יש הרבה פרויקטים כאילו בנושא של תעסוקה ועצמה, ובדרך כלל יועצים, יועצי קליטה מכירים למה שיש בירושלים, ונותנים את ההפניות, ואם יש מקרים הכי קשים, נגיד קשה להם, בכל מיני סיבות, אז הם באים בפרויקטים כאלה או אחרים, כן, פרויקטים לתעסוקה, מקבלים עזרה, כן, תמיכה, במיוחד בסיטואציה של משבר עכשיו עולמי, כן. כן, עם הקורונה זה לא פשוט. כן, זה מאוד. יש גם גופים פרטיים הרבה, קטנים, אפילו נגיד איפה שאני גר בגוש עציון, גופים של יהודים אמריקאים שפשוט יצרו אתר וקבוצות וואטסאפ כדי לעזור לקלוט עולים חדשים. יש הרבה אנשים שעושים את זה. האינטרנט זה דבר פנטסטי. ממש. כן, זה דבר שנותן לך מידע. נותן לך קשר עם חוץ לארץ, עם אותה משפחה שעזבת, עם חברים. מאידך, יש גם בעיה באינטרנט. לאותו דור שעלה, בלי אינטרנט, הוא למד את השפה העברית מהר וטוב, וממש נכנס לחברה ונהיה מעורה בחברה מהר. כשאתה אמריקאי, ואתה חי בתרבות אמריקאית, ואתה מגיע עם הנטפליקס ועם היוטיוב שלך, אתה כאילו יכול להמשיך לחיות בחוץ לארץ. וואו. זה בעיה. נכון. ויש הרבה אמריקאים שהם דווקא סובלים מאי יכולת, כמו שהגברת אמרה בצורה מאוד מאוד אמיתית, מאוד נכונה, שפה, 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 הם לא קולטים כל כך מהר, כי הם עוד שם קוראים את העיתון של ארצות הברית, או העיתון פה בארץ, ג'רוסלם פוסט וכו'. קיצור, הם חיים את חיי האנגלית פה בארץ, וזה בעיה. נכון. אז נמצאת איתנו באמת משפחה על הקו מניו יורק. הלו, שלום. שלום. היי, מה נשמע? בסדר. רגע, עברית או אנגלית? Speak in Hebrew or English? עברית, בבקשה. עברית זה מצוין. הנה, שפה, שפה, שפה. מאירה ושמחה. אז יש לכם שאלה פה לצוות המומחים, הם ידעו לענות יותר טוב ממני. מה השאלות? תמיד אומרים שכשרוצים לעלות צריכים כסף. אבל אין לנו המון כסף. וגם יש לנו שלושה ילדים. הבת שלנו היא בת 16, והיא גמרה את כיתה י' בתיכון, והבנים שלנו הם בני 14 ו-11. ואנו רוצים לדעת אם זה יכול להיות שאנו מוכלו לעלות, מה יכולים לעשות אם אין הרבה כסף, וגם כשיש ילדים שהם יותר גדולים וזה יהיה קצת יותר קשה בשבילם. אנו רוצים שזה יהיה קצת יותר קל. כן. בשביל הילדים שלנו. כן. שאלה מצוינת, באמת תהיתי לגבי הטינאייג'. טוב, אני חושב שיש פה שני נושאים שונים. אחד זה הנושא הכספי. תמיד טוב להגיע למקום חדש, כל עלייה כזאת, כל מעבר כזה עולה הרבה כסף תמיד.
ואין תשובה פשוטה לדבר הזה. עדיף כמובן לעבור קצת עם משאבים שיכולים לעזור. למה? אין מענק עלייה? יש מענק עלייה וכל זה, אבל באמת זה הולך תוך רגע. יש סל קליטה. כן, זה סל קליטה, אבל זה עובר תוך רגע. אני רק אומר, לבוא עם פחות או יותר עבודה, או פחות או יותר משהו מסודר, כיוון. לבוא עם כיוון ולא לבוא ככה ולקוות שהכל יסתדר. קצת כסף כדי להעביר את השנה הראשונה זה עוזר. כמובן שיש גם יישובים יותר זולים, מקומות יותר זולים שאפשר לחיות בהם, אריאל, בית אל, לא יודע, זה אנשים דתיים, אני פונה אליהם בצורה הזאת. אבל לגבי הילדים יש לי משהו ככה יותר חשוב לומר. הגיל הזה הוא באמת גיל מאוד קשה. זה לא פשוט, ואתה מרגיש שבאמת לוקחים ממך משהו כשמוציאים אותך מהבית שלך, הבית הנורמלי בניו יורק, פתאום מכניסים אותך לארץ ישראל, והילדים, השאר הילדים, שומעים את המבטא שלך, רואים שאתה לבוש אחרת וכו', ויש מצב שאתה יכול לא להיקלט טוב. אז א', לבוא למקום עם עולים אחרים. זאת אומרת, אם זה בית שמש, אם זה נגיד גוש עציון, שיש שם 40% דוברי אנגלית, זה אחד. בית. בגוש עציון 40% דוברי אנגלית? גוש עציון, כן, מקומות כמו אפרת, נווה דניאל, זה מקומות מפוצצים דוברי אנגלית. לא ידעתי. כן, לגמרי. אפרת זה מקום סופר נוח, גוש עציון זה מקום סופר נוח לנחות עליו, אבל עלויות גבוהות. אבל מה שרציתי לומר... עלויות גבוהות? יחסית, כן. דירות, עלות... לקנות דירה זה יעלה הרבה, אפשר להזכיר. אבל לגבי הנוער, אני רוצה לומר משהו מאוד, מאוד, ממש למקרה שלכם, ספציפי למקרה שלכם, והוא שתגידו לילדים שלכם שאתם באים ויש פה הקרבה, הקרבה מסוימת. יש פה בלשון, בשפה דתית, קורבן. אתם נותנים איזה מתנה להשם, עושים איזה משהו גדול בזה שאתם עולים ארצה. והכאב והבכי והדמעות והקושי הוא בעצם דבר שהוא אמיתי, קשה, ואתם מכבדים את זה שזה קשה, ואתם רואים שהעם והקדוש ברוך הוא משהו יותר גדול מאיתנו אישית, הוא לוקט ומקבל את הכאב הזה ונהנה מזה, רואה בזה הקרבה ומשהו לעם, ללאום ולמשהו גדול יותר. זה מתאים להיום, לי"ז בתמוז. כן, נכון, באמת הרגשתי שאני בא לפה בי"ז בתמוז, זה משהו מיוחד. אבל לתת לילדים את התחושה שמשהו גדול, משהו הירואי, ולא רק משהו, כאילו, המשפחה שלנו עוזבת את כל מה שידענו, ובאה למקום חדש. לתת להם את התחושה של... להחדיר בהם את הציונות. את הציונות. שאנחנו... ציונות מכל הבחינות. ציונות מדינת ישראל, צבא, אם זה חלק, וכמובן לאנשים דתיים. את התמונה שמשהו גדול מתרחש פה אחרי 2000 שנה. מה את חושבת? אני רוצה להוסיף למילים שאדון מדבר, דווקא מנעליים מקצועיות שלי, כי אני 20 שנה גם מתעסקת לא רק בקריירה, בהנחיית הורים להורים. ובגלל שאני שמעתי שלמשפחה הנחמדה הזאת יש 3 ילדים מתבגרים, ואנחנו יודעים, כן, שדווקא לעשות עלייה בגיל ההתבגרות, זה לא פשוט, זה לא ילדים קטנים שהם ממש עוברים את האקלימטיזציה בגנים יותר קל. מאוד חשוב שילדים שלכם, חבר'ה, יהיו שותפים לקבלת החלטות. שכמה שיותר הם ידעו מה לצפות כאן, כמה שיותר אולי חברים או מכרים מאותו גיל או מאותה שכונה שלכם יהיו כאן, יותר קל יהיה להם. אבל שהם יהיו חלק מהחלטה משפחתית. שיהיה להם מוטיבציה יותר גבוהה. בגלל שמי שבא לכאן עם מוטיבציה, אז כל הקשיים הם נראים אחרת. הם פחות סובלים, הם יותר באמת מוטיבייטד, כן? יש רצון, הם יודעים שיש קשיים בדרך, והם מתמודדים יחד עם המשפחה, יחד עם ההורים. מה את אומרת, מאירה? הבנים שלנו אוהבים לאכול מלון. הם מאוד אוהבים אבטיח, ואנו מדברים לכל הילדים שלנו על ארץ ישראל ועל הקדושה, יש לנו הרבה הרבה קרובים שם, ואנו מדברים עליהם, ואנו רוצים שהם ירצו לעלות, אבל אני אמרת שהבנים שלנו אוהבים לאכול מלון, והם רוצים לבוא לארץ לאכול את הפירות, והדברים בארץ, כי אנו אמרנו להם שזה מאוד מאוד מצוין. אז אתם צודקים מאוד, זה באמת נכון, הפירות פה מעולים, אין לי מה להגיד. אבל צריך לדעת איך לבחור את המלון. זה גם נכון, צריך להריח. זה משהו, כן, צריך להריח, לדפוק. צריך להריח אותו. לא, זה על האבטיח דופקים, נו, רואים שלא אתה קונה. נכון, לא אתה קונה, ידעתי. ידעתי, קלטתי. מלון מריחים, מריחים.
רק מריחים, ולפי הריח מרגישים ממש את הטעם. אז תגידו להם שיש פה מלא מילונים טעימים ממש. אני מקווה ש... אני מניחה שילדים זה באמת... זה לא פשוט. אתה יכול... קל לקחת החלטה על עצמנו, אבל באמת הפחד על הילדים הוא גדול יותר. אז בעזרת השם תמצאו את ה... את הכוחות ואת המילים הנכונות שהם ירצו לעשות את זה מתוכם. זה נראה לי הדבר הכי נכון לעשות. יש לכם עוד משהו להוסיף להם? לעשות את זה בכיף, אבל הכי חשוב מה כמו שהגברת אמרה, משפט אחד זה באמת, אם יש לכם משפחה, להיות קרובים אליהם. לגור ליד, כן. גור ליד, ממש. תמיכה מאוד חשובה. מה רצית להגיד? כן. אחת, אנו מדברים להרבה הרבה אנשים ועולים בארץ, ואנו מדברים על שכונות, ואנו חושבים על כמה שכונות שבהן יש לנו קרובים, וגם אנו רוצים שכונה שיש עוד שיש עוד אנגלוס ועוד דתי, משפחות דתי לאומי כמו המשפחה שלנו. וגם שניים, הבנים שלנו הם קצת יותר מתרגשים על זה, כי הם למדו את הציונות שלנו. והבת שלנו, היא גם כן למדה את הציונות שלנו, אבל אני חושבים שזה יהיה קצת יותר קשה בשבילה. גם היא יותר גדולה, והיא בתיכון, וכל הדברים עם זה, וגם היא אוהבת את התיכון שלה פה, והיא אוהבת את החברות שלה פה, וכל הדברים. ואנו רוצים לדבר איתם כדי שהם יתרגשו על זה, אבל זה לא פשוט. זה לא פשוט בכלל, ממש ממש לא פשוט, אני באמת... אני יכולה להוסיף, יש שוני, אפשר? כן. אני אומרת שהיום לעשות עלייה, לא משנה מאיזה מדינה, זה דבר אחר לגמרי, כי כל הטכנולוגיות, כל הזומים וסקייפים וכל התקשורת שלנו, זה עושה כאילו הבדל ענק. זה לא שמה שהיה לפני 40 ו-50 שנה, שעלייה הייתה במיוחד בחבר העמים, כאילו USSR לשעבר, אז זה one way, ובלי שום תקשורת, בלי שום טלפונים וזה. עכשיו ילדים יכולים להיות חברים כאילו בכל מיני דרכים, וזה ממלא. הם לא ירגישו את הבדידות כל כך. אז אתם יכולים להיות רגועים ב... אומנם כן. אני רוצה להוסיף שצריך לשקול. אם לתת לבת לסיים את התיכון, צריך לעשות את זה בשיקול דעת, ולא לקפוץ. כן, כי אם אתם רואים שזה יכול לפגוע בה, צריך לחשוב על זה. צריך לחשוב על זה, ולא, אולי לא להיות פזיז, לחכות עוד שנה, שנתיים. אנחנו כמובן מחכים בחיליון העיניים לראות כל עולה ועולה, אבל בכל זאת צריך לחשוב על הבת ולראות שתהיה בריאה. שלא חס שלום באמת תחווה משבר גדול. מה שלא תעשו, שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה למשפחת אתיק מניו יורק שדיברתם איתנו. ותודה רבה גם לאולגה וישי שבאתם אליי לתוכנית, תודה רבה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ומיד נשוב. אין לך ללכת, שערו עוד שעה. חזרתם אלינו, איזה כיף. האמת שאחד הדברים שככה הרבה מדברים ולא יודעים, זה כל עניין איפה לגור, איך לקנות, איך עושים את כל הדבר הזה, ונמצא איתנו עידו, מנהל מחירות של חברת אבני דרך. בעצם החברה הזאת עוסקת באיזום בפרויקטים למגורים בישראל, נכון? כן, אמת. אבל יש אידיאל שלם מאחורי זה, כן. אמונה בנדלן הישראלי, ואמונה... לא סתם עכשיו הבאנו איזה חברת נדלן. יש פה ערכים גבוהים. אז מה באמת, איך בעצם אפשר להפוך את כל עניין הדיור לנגיש יותר? זאת אומרת, זה ממש משהו שעולה פה, לא פעם ולא פעמיים. אז דבר ראשון יש לי, אני חושב, לצופים סוג של בשורה. סך הכל מדובר פה, ראיתי גם את הזוג החמוד שדיבר קודם מארצות הברית. והבשורה שלי היא בעצם אמירה מאוד מאוד חדה. לא חייבים לגור רק בתל אביב או במרכז או ברעננה או כפר סבא או רמת השרון. יש עוד מקומות בארץ. זה אגב התפיסה שדיברת לגבי החברה שלנו. כחברה שבונה לא מעט, האמת בצורה די מסיבית בבאר שבע, ודווקא נוצא להתמקד בנקודה הזאת. באר שבע היא היום סוג של מטרופולין, סוג של אוטונומיה,
אם אפשר להגיד ככה, מבחינת כל השירותים והפסיליטיז והחיית תרבות בספורט, אם זה הקבוצת כדורגל, אם זה אוניברסיטאות ובתי חולים והכל. והיא מציעה באמת דיור הרבה יותר נגיש וזול מאשר במרכז, וזה לא אומר שצריכים להתפשר מבחינת שירותים, נהפוך הוא. באר שבע עשתה קפיצת מדרגה ענקית, אתם יכולים לקבל שם את החינוך הכי טוב, ולדאוג לפרנסה, יש שם קריאת סייבר שהוקמה לא מזמן, פארק הייטק, העיר בתנופה עצומה. ולכן האמירה שלי מאוד ברורה, תל אביב, מה שתקרא כבודה במקומה מונח ושאר הערים במרכז, אבל באר שבע וחריש וערים אחרות, הם יכולות פתרון מצוין, אגב, גם בעבור ישראלים שעושים כבר את השינוי פאז הזה והולכים לשם, וגם כאמור בעבור עולים חדשים, שבאמת מחפשים בדרכה, ובאמת יכול להיות שהידיעה שלנו כלפי מקומות בארץ היא יחסית אולי בסיסית, אז זה הזמן באמת, אבל לטייל בארץ וללמוד את זה. אוקיי, אבל אם אני נגיד לדבר, אנחנו גרים ברעננה, אז אני יכולה להגיד שלמשל ברעננה, אני יודעת שיש שם קהילה מאוד גדולה של סאוט אפריקה, דרום אפריקה, יש שם גם אמריקאים. זאת אומרת, ברגע שעולה מגיע לארץ, הוא רוצה את הקהילה שלו, הוא רוצה שיהיה לו בכל זאת איזושהי נחיתה רכה, שיהיה כמה אנשים שיוכל להסתלבט בשפה שלו, כמו שאומרים אצלנו. יש עולים בבאר שבע? זאת אומרת, יש שם קהילות? אגב, כמובן, באר שבע, עיר ש-60% ממנה הם עקב קליטות עלייה לאורך השנים, עיר שבדנ"א הבסיסי שלה היא קולטת עלייה. וכמובן שגם היום, אנחנו נתקלים במשרדי המכירות שלנו, גם בעולים חדשים שמגיעים, כמובן זה טפטופים, כמובן שזה לפי גלי העלייה, אבל כן מתרקמת שם, מתרקמות שם סוג של קהילות מקומיות, גם של עולים, גם באמת, אני יודע, מדרום אמריקה, וגם מקומות אחרים, וזה בהחלט הולך לשם. מה שאמרת הוא באמת סממן ולמת מאוד חשוב. באר שבע עיר חמה, של אנשים חמים, מאוד קהילתיים, אנחנו מפגשים שם אנשים שבאמת האלמנט של שכונה וקהילה זה משהו שמאוד חשוב להם, וזה בא לידי ביטוי במציאות. ואתה לא מרגיש, זאת אומרת, שמבחינת באמת הפסיליטיז, באר שבע עוד יש לה? שום דבר, שום דבר. יש שם ראש עיר מאוד רציני, רוביק דנילוביץ', מן הסתם, את שמעת את השם, יכול להיות שהצופים קצת פחות. באר שבע כבר שם. באר שבע כבר שם. אנחנו אוהבים המון לדבר במושגים של פריפריה ומרכז. אני מאמין שהפערים האלה מאוד מצטמצמים. אני חושב שבהסתכלות קדימה של 5, 7, 10 שנים, אנשים כבר לא יצטרכו להגיד, טוב, אני אעבוד במרכז, איך אני אגור בבאר שבע? לא, אתה תגור בבאר שבע וגם תעבוד בבאר שבע, כי באמת יש לך את כל המעטפת, ויש שם באמת מקורות פרנסה ומסחר וקניונים, והכל באמת בתנופה מטורפת, ולכן זה עונה באמת על כל הפרמטרים האלה. מדהים. טוב, נמצאת איתנו על הקו דניאל, היא תושבת באר שבע. דניאל? שלום, מה שלומך? בסדר, מה נשמע? אני בסדר, תודה. יופי, אז דניאל, את עלית לפני 7 שנים, נכון? והחלטת לגור בבאר שבע? נכון. למה דווקא בבאר שבע? אז בעלי למד תואר שלישי בחקלאות, והוא כבר התחיל את הלימודים, אז מתי שאני בחרתי את בעלי, אני גם בחרתי בבאר שבע. ואת, אז כרגע, את כבר שמה 7 שנים? נכון. אוקיי, אז יאללה, במבט של 7 שנים, ספרי לי איך זה נראה, את מבסוטית? זה היה בחירה נכונה? כן, אז באמת בשנה הראשונה זה היה מאוד לא פשוט. העברית שלי לא היה כל כך חזקה. אני לא הכרתי אף אחד כאן בבאר שבע, באמת, לפני שהגעתי לפה, אני לא ידעתי מה זה באר שבע, איפה זה, שעכשיו אני מאוד מתביישת על זה, אבל באמת. אבל ממש אנחנו בנינו קהילה פה, כמו שאתם שומעים, אני כן השתפרתי את העברית קצת, וממש יש לנו בתי ספר לילדים, שזה מאוד מתאים לנו, ויש את השונות, יש המון תרבויות, וזה המקום הנכון בשבילנו. ומה זה גרעין העולים כוכב הדרום, שאתם חלק מהגרעין הזה? אז אני חלק מקבוצה גרעין, קוראים כוכב דרום, ואנחנו קבוצה של משפחות, רוב של משפחות שעשו עלייה, ואנחנו זקוקות לקהילה, אנחנו זקוקים לקהילה, המשפחות שלנו בדרך כלל הן בחו"ל, אז אנחנו עושים את החגים ביחד, את השבת, טיולים, כמובן עם התקופה של קורונה זה יותר מורכב, אבל זה עוזר להוריד את ההרגשה של בדידות. כן, זה לא פשוט, האמת ש אני חושבת שבאמת, הנה, אז הנה, יש כבר קהילה, ויש איזה גברים כבר קיימים, אז אין מה לדבר, אז יאללה באר שבע. נכון, בבקשה, תגיע אלינו. ואם באמת רוצים לשמוע קצת יותר, או מישהו עכשיו רואה ואומר, או, באמת באר שבע, איך אפשר למצוא אתכם? זאת אומרת, יש לכם איזשהו דף פייסבוק או משהו? כן, אז
כן, אז אפשר למצוא לנו בפייסבוק או באינטרנט, אפשר לחפש כוכב דרום. אנחנו מקבלים תמיכה דרך העמותה ארץ גיר, אז גם אפשר ליצור קשר איתה ולשאול אותם, אנחנו מקבלים הדרכה שמה. יפה מאוד, מקסים, וואו, תודה רבה, מקסים. איך באמת, זה שוני גדול לידו בין לקנות בית דירה בארץ לבין למשל בחול, בכל מקום אחר? שוני מבחינת מה? מבחינת איזה למת אם את מתכוונת? הכל, כלכליים, כל המנהלות. דבר ראשון, מן הסתם, יש את ההבדלים ברמת ההכרה. עזרה המדינה. המערכת הישראלית והבירוקרטיה והעזרה של המדינה, אותם בטח העולים שמגיעים מתחילים ללמוד אותה. אבל בסופו של דבר, אני רואה פה את באמת האישה החמודה שדיברה פה כרגע, זה תהליך שהם עוברים אותו, תהליך שהסבים שלנו והסבתות עברו, והם עוברים את זה כרגע. כמובן שהבירוקרטיה יותר זרה להם וכל התהליכים הארגונים, אבל הם לומדים את זה, ויש פה באמת עוד גופים שגם בטח מסייעים להם בשביל לצלוח את זה. טוב, יש גם הבדל מאוד משמעותי, זאת אומרת, שם הם יכולים לקבל אפילו 90% או 95% מערך המשכנתא פה, זה רחוק, מה זה 70, אני חושבת שזה עומד על 70%, זה הבדל מאוד משמעותי, צריך... זה נכון, זה הבדל משמעותי, אגב, סתם לדוגמה, אצלנו בחברה באמת, כמו שדיברת על ה-DNA של החברה שאני בא ממנה, היא באמת שמה לה באמת למטרה, לא רק מבחינת עולים, גם מבחינת עולים וגם מבחינת זוגות ישראלים, להנגיש להם את הדיור, אנחנו ממש לוקחים אותם יד ביד, נותנים את כל המעטפת המימונית והעזרה וכל מה שצריך, זוגות שאפילו לא חשבו או ידעו שהם יודעים לקנות דירה, עושים את זה. וזה אפשרי עם החברה שלנו ובלי החברה שלנו, אבל זה עדיין משהו שהוא באמת ניתן השגה והוא בר השגה. אני חייבת רגע אבל להגיד שזה ניתן השגה ובר השגה, כי באמת אבני דרך יש להם את הצד האידיאולוגי, אז הם באמת מאוד עוזרים. אבל אם הולכים סתם לבנק זה מאוד קשה. אבל לא חייבים ללכת סתם לבנק, כדאי אולי לעבור בעוד איזה כל מיני מקומות. בדיוק. טוב, עידו, לפני שיהרגו אותי שאמרתי זה 20,000 פעם אבני דרך ולא חשבתי על זה, תודה רבה. בכיף, שמחה. שבאת אלינו. ועכשיו נמצאות איתי כאן באולפן, יש את, תמיד שומעים עליהם, נכון? החיילים הבודדים שעוזבים את המשפחות ועולים אל הארץ, ואני כאילו תמיד שמעתי עליהם, יצא לי לפגוש את זה כמה והסתכלתי עליהם במין הערצה כזאת, שכאילו אמרתי, וואו, איך עושים את זה? אז באמת בואו נשאל את נעמי ואלזה, איך עושים את הדבר הזה? איך עוזבים ומחליטים לעלות ככה? לא חושבים יותר מדי. לא, אולי זה באמת האש של הצעירות, כאילו. כן, האמת שכן, יש מצב. רגע, מאיפה את עלית על זה? אני עליתי מצחפת לפני שנה וחצי. ואיפה את? עכשיו אני גרה בירושלים, עושה שירות לאומי. שירות לאומי, מה את עושה בשירות הלאומי? אני עושה ב-5,000, שזה חברת הייטק, שעושים אפליקציות לבתי חולים, בתי ספר, עמותות, דברים וואו, כאלה. וואו, מדהים. כן, זה מדהים. אז אחר כך גם יכול לייצר עבודה להמשך. כן. אבל okay. העברית שלך ממש טובה, שנה וחצי. טובה. כן, אני למדתי קצת בבית ספר ובאולפן, וזהו. והחיים, לימדו כן, אותה. כן, החיים. בעיקר החיים. נעמי, מאיפה את עלית? אני עליתי מארצות הברית, מניו יורק. לפני כמה זמן? אני עשיתי תוכנית נעלה, שזה נוער ולפני ההורים. אז אני עליתי טכנית לפני שנה, אבל באתי לארץ בכיתה י' ועשיתי תיכון פה. וואו, לבד? כן. לא. יש לי אח ואחות שגרים בארץ, אבל זו תוכנית, כולם עושים את זה. עוזבים את ההורים ובאים ככה לארץ? כן. מה זה תוכנית? את אומרת את זה כאילו זה... אהלן, אהלן, הלכתי, עזבתי את ניו יורק ובאתי לארץ, זה לא איזה... זה דבר מאוד גדול. כן, זה... כן. זה היה לך מאוד קשה בהתחלה? כן, מאוד קשה. אבל הייתי עם כיתה שכולם עולים חדשים, אז זה היה מאוד כיף בסופו של דבר. אבל נגיד, אוקיי, הגיעה הכיתה, איפה גרתם בתור? זה היה פנימיה. אז כל הבית ספר זה היה פנימיה, אולפנת אמנה. והיינו פשוט כיתת עולים מתוך כל הכיתות. כן, היה לנו בפנימיה גם כאלה. נכון, כן, מרוסיה בטח. נכון. נכון מאוד. פנימיה שלי זה היה מרוסיה. ואז הבנתי. ועכשיו בצבא מה את עושה? אני בשירות לאומי. מה את עושה בשירות לאומי? אני בבוקר, יש תקן בוקר זה חקלאות. בגליל התחתון, כל מיני, כאילו תלוי בעונה. ובתקן צהריים הייתי בכפר נוער הודיות. ואז קורונה, אז עכשיו אני לא שם. עכשיו אני בשדה אילן, מושב. קורו בטבריה, ובצהריים אני משפחה ברווחה. וואו. נהנית? מאוד. וההורים שלך כבר עלו? לא, עוד לא. עוד לא עלו? בעזרת השם, עוד, מתישהו. וואו, הם לא רוצים לעלות?
הם רוצים, אבל... נגיד, הנה, אז תסבירי לי, כי בדרך כלל הקושי הוא דווקא הילדים. אז הילדים אין להם את הקושי הזה, כולם, כל האחים פה? לא, אנחנו שלושה פה ושלושה שם. הבנתי, והשלושה ששם לא רוצים? הם קטנים, ויש לי אחות גדולה שהיא שם, אבל נראה מה יהיה. ומה מפחיד את ההורים לעשות את הצעד העבודה? כאילו, הסבתא והסבתא שלי. כאילו, אי אפשר לעזוב אותם. והם לא רוצות לעלות? הם פחות. כבר מבוגרות, כן. כן. ברור, ברור. נמצא איתנו גם על הקו שלומי, שלומי יפרגן. מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומך? אני בסדר גמור, תודה. אז שלומי, מאיפה, אתה בעצם חייל בודד, מאיפה עלית? כן, אני חייל בודד, משרת בגצ"ל גבעתי. אני עליתי ממרילנד בארצות הברית לפני שנתיים וחצי בערך. אתה מבסוט? אתה שמח מהעלייה הזאת? אני שמעתי שהיית מורעל גם, אתה אמרת, אין, רק סיירת, רק גבעתי, רק... כן, אני באתי כאילו ממש בכל הכוח, אני ידעתי שאני רוצה להתגייס כבר ממש, כשהייתי ממש קטן, וזהו, באתי לארץ בכוונה ממש בשביל להתגייס, תכננתי, התכוננתי לזה לפני שבאתי בכלל, אם זה באימונים, אם זה ב... חקירות, הכל, ובסוף הגעתי והתגייסתי. מה זה באימונים ובחקירות? עשית חקירות על האחים שלך? מה זה באימונים ובחקירות? התאמנתי. לא הבנתי, הצגת לאחים הקטנים. זה מה שעשית. משהו כזה. ואין לך מבטא כמעט, זה מדהים. תודה. אני הגעתי פה שנתיים ביסודי, בכיתה A ו-W, ושם בעצם למדתי עברית, וגם אבא שלי ישראלי, אז אני מדבר איתו בבית. יפה. ומה ההורים אמרו על זה שהתגייסת לצבא? אבא, כמו שאמרתי, ישראלי, ממש הוא מבסוט על זה מאוד, אבל אמא טיפה פחות, כאילו היא מאוד תומכת, שני הורים מאוד מאוד תומכים. דואגים. אבל, כן, זה עולם אחר. אמריקאים לא רגילים שבגיל 18 זה עוד צבא. תרועה? זה היה קצת נפל לאמא שלי. זה מה שאני אמרתי. זה, אתה ידעת שיש כיתות שלמות שעוזבות ובאים ככיתה שלמה ועושים עלייה? נעמי פה סיפרה לי, אני לא... זה מדהים. לא, את האמת לא שמעת על זה. נכון, גם היום, לפחות אני עוד אתה בעניינים האלה, אני מילא, אני לא ידעתי. אז כן, מסתבר שיש כיתות שלמות שעושות משאירות ההורים ועולים. מדהים. אבל איך זה ישר לצלול ככה לתוך המנטליות הישראלית? זה אפילו, זה מנטליות צבאית ישראלית, זה וואו. זה מנטליות כיפית מאוד, זה אנשים לא צבועים, אנשים כיפים, אנשים מאוד חמים, מקבלים הכל, ופשוט מדהים, באמת. החברים שיצרתי פה בארץ, במיוחד בצבא, לא יכולתי ליצור בארץ תבורית ב-18 שנים שהייתי שם, שגדלתי שם. באמת אני יכול להגיד שפה יש לי חברים לחיים, כל דבר שאני אצטרך הם פה בשבילי, זה הכל. וואי, אני שמחה לשמוע אותך ככה, זה יפה, איזה, את מסכימה? גם את מרגישה ככה? וואי, באמת שכן. כן? אני גם גרה בדירה עם ישראליות, אז זו אווירה שונה לגמרי. אבל כיפית. וזה לא קשה, אבל היה, הצניחה הזאת ישר לתוך לתוך הישראליות הזאת, הצבאית. האמת שעשיתי תוכנית מסע שנה שעברה, רק עם צרפתים, אז כאילו, היה לי, זה היה תהליך. אבל זה כן היה קשה כשהגעתי, עדיין עכשיו. וההורים שלך איפה? בצרפת, בפריז. בפריז לא עשו עוד עלייה. לא, הם רוצים, אבל כמו שאמרת, קשה. קשה, אה? זה קשה. ואת מסכימה איתו עם העניין של החברים, או שאת מרגישה שהחברות שלך... אתם נשארתם בטח קהילה ככה? כן, אנחנו חברות טובות. עוד מארצות הברית? לא, לא הכרתי אנשים שהגעתי. הכיתה, כאילו אנחנו כולנו ממקום אחר. הם בונים כיתה, אבל כל אחד ממקום אחר. כן. יפה, זה מראה לך כמה אני דיברתי עם הכיתת עולים אצלנו בפנימיה, מזעזע, נכון? כי בטח הייתי יודעת שהם לא כולם הגיעו מאותו מקום. הבנתי, אז כל אחד מגיע ממקום אחר, ואז, ואתם נשארתם חברות מאוד קרובות. כן. כן, בטח. יואו, איזה קשה זה, וואו. איך הקורונה תופסת את כולכם? אוי. קשה? ממש. זה שינה לך את מה שאת עושה גם? לי היה מזל, כי בסגר הייתי אצל משפחה וזה, אבל אני כן מכירה חברות שפשוט נשארו בדירה כל הקורונה, ארבעתם, ועשו סדר עם רק כאילו שלושתם, ובא. כן, זה לא פשוט. כן. וגיא הייתה בעוצר שם, נכון? בגלל הקורונה? אני? כן? אתה בעוצר? כן.
את האמת היחידה לא כרגע בעוצר, אבל אני סוגר. אבל הצבא מאוד, מאוד מקפידים על הנחיות. נגיד, כל פעילות שאנחנו עושים, אני כרגע תופס קו בחתמר מנשה, וכל פעילות שעושים יוצאים עם מסכות, כפפות, ו... זה קצת נראה מצחיק, אבל חשוב, באמת כולם מקפידים. המפקדים מאוד דואגים לזה. טוב, אין ברירה, זה באמת... באמת חייבים. וואו, שלומי, תשמע, זה לא פשוט כל ההתנהלות הזאת, וההורים יותר מודאגים בגלל הקורונה, שהם יודעים שהצבא שלנו דואג לך טוב. ההורים לא כל כך דואגים לגבי הקורונה, דואגים לזה שאני לא יכול לטוס למיוחדת, לבוא לבקר אותם, זה קצת מבאס, אבל הם יודעים שישראל מתפעלת העניין מאוד טוב. כן. טוב, מה אני אגיד לך? אני מקווה שהקורונה הזאת באמת תיפטר ותוכלו לעשות איזה מפגש. והלוואי והוא יתרחש פה בארץ. אולי הם יחליטו לבוא לבדוק מה קורה כאן. עם אבא ישראלי הוא בטוח מתגעגע. איפשהו בלב. אז אתם בעצם חוזרות, ועוד כמה זמן נשאר לכם לשירות הלאומי? אני ממשיכה עוד שנה. החלטת לעשות עוד שנה? באותו פרויקט, בפרויקט 6,000? כן. שזה הכל סביב החקלאות כאילו? לא, זה... הכל, סליחה, סביב ה... את סביב ה... זה לא, כבר התנבלתי. זה הכל סביב האפליקציות האלה שאתם מפתחים שם? כן, זהו, עושים אפליקציות, וזהו, ובקורונה ראו גם הזדמנות, ופתחנו איזה 5-6 פרויקטים ספציפי לקורונה, וכן. וזה עוזר? זה... אני מקווה שכן. כן, אה? באמת, גם אני. טוב, נראה לי ששלומי כבר ירד, אז... אתה פה, אתה פה, עוד לא הלכת. אנחנו שמחים שאתה איתנו. שלומי, אני מאחלת לך שתחזיק מעמד, תמשיך להיות ככה ציוני שרוף, כל הכבוד, זה כיף לשמוע חיילים ככה במורעלות כזאת, ואולי החברים שלך ירצו להצטרף. בטח הם חושבים שאתה משוגע, נכון? כן. כן, כאילו אומרים לו, he lost it, man, forget about him. בסדר, תקשיב ללב, זה הכי טוב. תודה רבה, שלומי, תשמור על עצמך. תודה רבה, שם. ביי. להתראות. בנות יקרות, תודה רבה שבאתם אליי וסיפרתם לי, וכל הכבוד על העלייה, ואני מקווה בשבילכם שההורים שלכם יחליטו לעשות את הצעד הזה ולהגיע, ואז תוכלו להתאחד ולהיות משפחה שלמה, זה לא פשוט להיות רחוק מההורים. תודה רבה שבאת אלינו גם, ואנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואני כבר חוזרת, תשארו איתי. חוזרים הביתה, חברים, אנחנו כאן בשבילכם, בשביל לנסות ולספר לכם גם על הדברים היפים שיש כאן, גם על דרכים שאפשר לעשות, גם אולי לנסות לצאת קצת מהקופסה של איפה לגור ואיך לעשות דברים, ואולי לנסות לעזור לכם לפתור כמה דברים. נמצאות איתי כאן שרון ואביטל, אתם הקמתם ביחד קהילת המופיעות של ירושלים. תספרו לי מה זה הקהילה הזאת, זה נשמע, כבר בא לי לבוא ולהופיע. אנחנו בעצם באות מעולם התיאטרון, אנחנו בעצמנו מאוד, מאוד אוהבות להופיע והרגשנו שזה נתן לנו קהילה שלמה, והחלטנו לתת את זה לעוד הרבה נשים באזור ירושלים. בעצם אנחנו מעלות מחזות זמר מקוריים שאנחנו כותבות בעצמנו, ואת הקהילה הזאת ייסדנו עם עוד שתי נשים יקרות, שפרה פנקובר ובתי כץ. וחוץ מלהעלות מחזות זמר מרהיבים וגדולים כאלה בנושא תולדות עם ישראל, אנחנו גם עושים אירועים ערבים כאלה כל חודש עם כל מיני הצגת כישרונות כמו ליצנית רפואית או פנטומימה או שירה או כל הדברים כאלה. היא הדגש זה על הקהילה. אנחנו רוצות שאנשים מירושלים רבתי בוא ביחד בשביל, בשביל להקים קהילה, שיהיה להם חברות, שיהיה להם תמיכות ותמיכה. וזה היה איך שאנחנו התחלנו את, קוראים את זה באנגלית, the Women's Performance Community of Jerusalem. כולם אוהבים performance, או הם אוהבות לרקוד או לשיר, או הן אוהבות לראות את מישהי שעושה את זה. אז הכל מסביב פרפורמנס ותיאטרון ומחול. ומה זה, זאת אומרת, רגע, אני שמעתי שזה קצת הרבה יותר מזה, אני שמעתי שרון שאלייך ממש פונים מחול ומבקשים כזה כבר לסדר לעצמם, לשריין מקום אלייך כבר משם. אז כשאני גרתי בארצות הברית, אני עבדתי בשביל The Hollywood Reporter.
זה עיתון, זה עיתון שכותב על סרטים ותיאטרון, וכשאני באתי, אני הייתי אימא. אבל... רגע, לפני כמה זמן את עלית לארץ? אני עליתי לפני 27 שנה. אה, וואו. כן. אבל בזמן ההוא לא היה אולפן והכל. זה לא, זה לפני נפש בנפש. בגלל זה, you're apologizing for your Hebrew. I am apologizing. הבנתי, הבנתי. ניסיתי להגיד מה, אוקיי, הבנתי. אבל... הייתי שלך מצוינת. אבל בשנת 2001, היו הרבה אנשים בגוש עציון בכל הארץ שנרצחו על ידי כל הטרור. אנחנו גרות בגוש עציון. כן, נכון. והחברה שלי מארצות הברית, שרה בלאוסטין, והשכינה שלי, הם נרצחו על כביש 60 חוץ הבית שלנו. וכולם היו בדיכאון. אז אני חשבתי, כולם חשבו מה לעשות, אני חשבתי להרים את מצב הרוח של הקהילה עם תיאטרון. אז אני יסדתי את תיאטרון רממות, וזה עדיין על הבמה, אחרי 19 שנה. וואו. כן, ברוך השם. הקוריאוגרפיה שלנו הראשונה, ארלין צ'רטוף, היא הלכה ל-Encore Productions בירושלים ועוד דברים, והבמאי שלנו, טובי קליין גרינוול, היא עדיין הבמאי של תיאטרון רממות. כן, ואחרי זה אני יסדתי את גבירות המחול. בשביל לתת נשים שרוצות לעלות על הבמה במחול מקום לעשות את זה, וגם לעזור לאנשים נזקקים. זה הכל לצדקה, אנחנו תרמנו יותר מ-500,000 שקל לצדקה, ברוך השם. ברוך השם. כן, ועכשיו אנחנו בירושלים, וזה אנחנו עובדות עכשיו על המחזמר השלישי שלנו. ולמה דווקא, זאת אומרת, אם אתה מגוש עציון, למה בעצם בירושלים? אז אני למדתי ב-OU Center, מרכז ה-OU בירושלים. וזה היה בזמן שהיה תקופה של stabbings בירושלים. דקירות, כן. Yeah. ואני ראיתי שהרחובות היו ריקים. אז, אבל ב-OU, היו הרבה אנשים והרבה חיים, ונשים אמרו לנו לבוא לעשות משהו כמו שאת עושה בגוש עציון. אז אני פניתי לאביטל, את רוצה לעשות את זה? והיא אמרה כן. ואנחנו פנינו לחברות שלנו, שפרה ובתי, ואנחנו אמרנו, אתן רוצים להיות בפנים? ואנחנו, הרעיון זה להביא נשים שהן לא לבד, הן רואות שהן לא לבד, ויש לנו את ה-common denominator של performance. המחנה המשותף. כן. וזה איך זה מתחיל. במיוחד שהפעילות שלנו היא בעצם באנגלית, ורוב המשתתפות... אבל את לא עולה חדשה. כן, עולה ותיקה. אני לא שומעת, אני... No accent. היה לה אולפן. אני עליתי בגיל שנתיים מלוס אנג'לס עם ההורים היקרים שלי. אוקיי. וזהו, כן, אז גדלתי כאן. לא, ברור, גיל שנתיים זה... כן. כן. אולי נראה רגע איזה קטע קצר ואז נמשיך לדבר בו. זה נראה מדהים. זה היה אנוסים.
אבל רגע, אני ראיתי שם טווח גילאים מטורף. נכון. כן, נכון. כל, מה נכון? תספרו לי את זה. היה לנו, בעצם אנחנו, במחזה זמר שלנו, אנחנו אוהבים לכלול כמה שיותר אנשים כדי שיהיו כמה שיותר חברים אחד לשני בסוף. אז יש לנו מגיל 10 עד 70, 80. וואו. ואנחנו כן. עושים אודישינים, ובאות אלינו מכל קצווי ירושלים ומעבר, ובסוף אנחנו נהיים משפחה. אבל זה רק באנגלית. רק באנגלית. חבל, היה לך איזה שתי טלנטיות בשבילכם, חבל. יש לנו גם ישראליות כאילו מבית, צבריות. אבל הן מדברות אנגלית. הן משתלבות, הן משתלבות. הן לומדות אנגלית תוך כדי. רגע, זה פתרון טוב ללמוד שפה. בטח. נכון. זה מעולה. כן. יאללה, שלחי אותם. אני ממש חושבת, גם בנים, גם בנות, אין בעיה. בנות. רק בנות, הבנתי. יפה, לא, יש לי גם בנים ויש לי גם בנות. זה הבעיה, את מבינה? מישהו דתי והוא שחקן, הוא בבעיה? נכון. כאילו דואגים עוד לבנות. אספקלריה. ממש? כן, כן, תיאטרון אספקלריה, כן. מה זה תיאטרון אספקלריה? זה בית ספר למשחק של חגי לובר לדתיים. אני מקווה שהצגתי את זה נכון חגי, אני גם למדתי שם. כן? כן. וזה כאילו מה, בהפרדה וזה? כן. מדהים. איפה זה נמצא? בגבעת שאול. בגבעת שאול ב... פה, בירושלים, בירושלים. כן. טוב, בירושלים, אולי צריך לעבור לירושלים, כרגע ברענן, אני קצת המרחק. אה, וואו. אז זה מאוד יפה שאתם כן. ככה משלבים את כולם. כן. זה... בעצם הרעיון זה מעבר לזה שאתם אוהבות להופיע ואוהבות את כל התיאטרון, זה אתם מייצרות לעצמכם משפחה. לגמרי, כן. לגמרי. את יודעת שהיו כמה נשים שממש באו מהמטוס, מעלייה לתיאטרון שלנו. כן? כן, היה לנו אחת, הייתה לנו אחת, שהיא עשתה אודישן בסקייפ מאוסטרליה. וואו! היא באה לארץ, שמה את המזוודות בבית, ובאה לחזרות. מדהים. כן, כן. ושרנו לה, ושאבו בנים, ושאבו... כן? לא מכירים אותה בכלל. יואו, זה מקסים, זה ממש מרגש. כן. אגב, אנחנו גם מאוד אוהבות לספר סיפורים מתולדות עם ישראל, וההצגה הבאה שלנו, שאנחנו כותבות ממש ברגעים אלה, זה על הסירובניקים בברית המועצות, על ה... וואו. על שנת ה-70. שנת ה-70, על המלחמה. וואו, היה פה נתן שרנסקי מקודם. באמת? כן. איזה קטע. We just missed him. Oh, yeah, you really did just miss him. אני לא מאמינה, איזה קטע. אז אנחנו בהשראת הסיפור של נתן, והסיפור של יולי אדלשטיין, והסיפור של עידה נודל, וסילבה זלמנסון, ויוסף מנדלביץ', אנחנו יצרנו סיפור מקורי. אתן כותבות אותו, אתן? כן, כותבות מלחינות. לא, ביחד. רק, לא, עם עוד שתי... כן, שפרה פנקברי הבימאית שלנו, בתי קאצי, מפיקת... אבל אז הכתיבה, אתן אמונות על הכתיבה. כן, וגם את המוזיקה. גם את המוזיקה. כן, נכון. ואז אנחנו באות לעמית בן אתר, שהוא גם ירושלמי, והוא מאבד לנו את המנגינות שלנו ל... מה ששמעתם עכשיו בקליפ הזה, זה הוא איבד. מדהים. וכן. ואז איפה אתם מופיעות? אוקיי, נשמע מדהים, נראה זה, אני רוצה לבוא. איפה אני הולכת? Well, לא אנחנו כרגע. רצינו לעלות על הבמה בנובמבר בירושלים, אבל זה לא יהיה. כן. אז אני לא יודעת מתי, כאשר היינו... כל המצב הזה גומר. של הקורונה, אוקיי, כן. אבל נגיד ולא היה קורונה, איפה בדרך כלל היו רואים אתכם? אנחנו היינו פעם אחת בג'רד בכר, וגם ג'רד בהר, בירושלים, ופעם אחת אנחנו היינו באייסה, ואיפה זה? זה בגבעת משואה פה בירושלים. כן. אנחנו עוברים מאולם לאולם, ו... אבל רק בירושלים? כן. כן, רק בירושלים. מתוך איזה אידיאל או סתם כי ככה יצא? לא. ככה הכי... קהל היעד הוא מאוד מאוד מרוכז באזור ירושלים, וגוש עציון, ובית שמש, ומעלה אדומים וכל זה. יש לנו 650 נשים בכל קהל. וואו. וצריכים תיאטרון גדול. כן. וירושלים, זה המקום. כן. ברור, את לא גרה בירושלים, my darling. No, no, אבל אני, אבל אני עדיין לומדת ב-OU Center. כן? כן, ואנחנו עושים את כל הפעילויות שלנו שם ב-OU. זה ברחוב קרן היסוד פה בירושלים. מדהים. כן, זה ממש קרוב לבית. אז אתם בעצם מחכות שהקורונה תיגמר ותוכלו לשוב לפעילות. לגמרי, לגמרי. זה קצת קשה. כן, זה קשה. אנחנו ממש התכוננו לאודישנים אחרי פסח. זאת אומרת, היינו עכשיו אמורים להיות בחזרות, ואלוקים רצה, מה אני אגיד? אלוקים רצה שנמשיך לכתוב. כן.
שנמשיך לכתוב ולדבר ולהיפגש. אבל בקרוב הסרט שלנו של של הנושאים יבוא למחשב שלך, שלכם. כן. זאת אומרת, אתם תצלמו את זה? אז הכנו, כאילו הסרטנו את ההצגה. צילמתם את ההצגה. כן, ועכשיו זה מוכן להשכרה. כמעט. באינטרנט, כן. יפה, מקסים. כן, מקסים. אנחנו היינו מוכנות לעלות על הבמה ב-15 של מרץ בגבירת המחול, וקיבלנו טלפון של המשרד הבריאות, אמר לנו לרדת מהבמה, ואנחנו לא הפענו את העונה של המחול שלנו. וואו. כן, אבל אנחנו מקוות שהתיאטרון ימשיך בקרוב. אני חושבת שאם אפשר להגיד שמעבר לזה שתמשיכו לכתוב, אני חושבת שאתם צריכות מאוד לספר באמת שישמעו בחול שיש, שהרבה ישמעו, ואז כי זה נותן מישהו ארטיסטי, מישהו אומן, מישהו אוהבת לרקוד, מישהו אוהבת אומנות, זה פחד מאוד גדול שהתרבות כאילו, אומרת, אני פה ויש לי תרבות ואני זה, ופתאום אפשר להראות להם. היו הרבה, גם בתיאטרון וגם בגבירות המחול, שהם היו מקצועיות בחיים העבר שלהם. וכאשר הם, they became religious, how do you say that? הם חזרו בתשובה. חזרו בתשובה, או כאשר הם עלו לארץ, הם לא ידעו שיש הזדמנות לעשות דברים כל כך יצירתיים בשבילהם. אז הן היו כל כך שמחות לדעת שיש לנו מקום שהן יכולות לעלות על הבמה ולהמשיך את כל החלומות זה שלהם. זה בדיוק הסיפור של אימא שלי. אימא שלי היא המנהלת המוזיקלית שלנו. Mm-hmm. היא מוזיקלית במקצועה, והיא חזרה בתשובה. אז לפני החזרה בתשובה שלה, היא עבדה בכל מיני תיאטרות באמריקה שממש בדרך לברודווי כזה, כאילו, והיא הייתה בדרך לברודווי, יש לה כישרון כזה. ואז היא חזרה בתשובה, ברוך שם ילדה 8 ילדים בלי... וואו! 120, והיא אולי לרגע חשבה שהיא איבדה את כל הדבר הזה. וזה כל כך מדהים שדרכי, דרכנו, אני יכולה להחזיר לה את כל מה שהיא עשתה קודם, את כל הניהול המוזיקלי. וואי, מדהים. ממש. והיא כל כך שמחה והיא כל כך אוהבת את זה, והיא מביאה את כל המקצועיות שלה, ויש לה טונות של מקצועיות. מדהים. לתוך הדבר הזה. מקסים, ממש מקסים. אני רוצה שנראה עוד איזה טריילר קטן מההצגה שלכם. בואו נצפה. We are so excited to announce, straight from Orkazdim, the son of Terach! You'll make me proud, son, right? My name is Avram ben Terach. And what does your idol do? I don't have an idol. Stagehands, grab him! You wanted a smashing show? I will give you a smashing show! Everyone, take your idols and smash them! Invisible God. I believe in Avram and Sarai. Soon there will be new children in the world, and then the values that we are learning will be passed down. When time is going by, I'm old. Come, Lot. I just don't know. Oh, Yishmael! Everyone is looking at you and learning from you how to behave. Don't you see? You've won. My life is so much better thanks to your teaching. וממש מקסים, אני מאחלת לכם המון בהצלחה, ושממש בקרוב תחזרו להופיע, אני חושב שזה חסר לכם. ואנחנו סיימנו את התוכנית שלנו להיום, בשבוע הבא אני בחופש. כן, אם ייתנו לי לצאת מהעיר שלי רעננה, אני בחופש.
ואנחנו נשוב וניפגש בקרוב מאוד. אחרינו שמעון ריקלין, תודה רבה שצפיתם בנו, מקווה שנהניתם, ואם יש באמת עולים שצפו בנו, תשלחו לנו שאלות לדף הפייסבוק שלנו, וננסה ככה לענות ולעזור לכם בתוכנית הבאה. שוב, תודה רבה רבה רבה, שיהיה המשך מקסים, ועוד מעט נגמר הצום, תחזיקו מעמד, עוד צד, ביי. וואו.